נעשה הקלטה, רואים ושומעים, מעולה. אז ערב טוב חברים, ברוכים הבאים לוובינר נוסף על אמזון. אם אתם כאן כנראה כבר ראיתם את הסרטונים שלנו, כבר ראיתם פחות או יותר, למדתם על המודלים השונים, והיום המטרה של הוובינר הזאת לעשות לכם קצת סדר. הרבה מאוד אנשים נכנסים היום לתחום הזה של אמזון, היום הרבה מאוד אנשים מבינים את הפוטנציאל הגדול שיש שם, ואני רציתי לעשות לכם איזושהי תוכנית עבודה, איזשהו סדר, ההמלצה שלי איך להתחיל ואיך לעבוד בעולם הזה, כי זה עולם מאוד מאוד גדול. אני רואה הרבה מאוד אנשים שניסו ושמו כסף והפסידו כסף, ואנשים מבולבלים, וקיבלנו הרבה מאוד שאלות במשך השבוע האחרון, בהם הוצאנו את הסרטונים, אז אני אשתדל לענות תוך כדי על כל השאלות, ובהמשך נשאיר זמן לשאלות. ואנחנו נעבור באמת בקצרה על הדברים ונראה לכם, אני אראה לכם מה אני אישית ממליץ לכם לעשות כדי להתחיל להתניע כאן את העסק. בואו רק שנייה, אני מתחיל רגע את ההקלטה. אוקיי, עכשיו אני יכול לראות את השאלות שלכם, אתם לא רואים את אחד השני, אז כדי שזה לא יפריע, אני אשאיר זמן לשאלות, אז אל תשאלו תוך כדי שאני אוכל, אני אתייחס לזה, אני אתן לכם זמן לשאלות. אז בואו נתחיל ובואו נדבר קצת על אמזון. אז תראו, זאת כתבה שפורסמה בשנת 2015 לאומנם, אמזון, אחד מחמשת האפשרויות הטובות להפוך להיות מיליונר, זו כתבה שפורסמה בארצות הברית, ואני לא אעשה פה יותר מדי שקופיות על למה אמזון ומה הגדולה של אמזון. סביר להניח שכולכם מכירים ומבינים את הפוטנציאל העצום. אמזון היום מוכרים, רבע מהמחירות האינטרנטיות בארצות הברית נמכרות באמזון, הם כבר תכף עוברים את וולמארט, הם בכלל מחזור המחירות שלהם, והם די שולטים, זה די מונופול בתחום של הקניות האינטרנטיות, והסיבה שהם מצליחים לגדול ככה זה כי הם נותנים באמת הזדמנות לכל אחד מחברות ויצרנים ואנשים כמוכם וכמוני, לקחת חלק ולעזור לחברה הזאת לגדול. וראיתם בסרטוני פתיחה ובסרטונים שראיתם את הפוטנציאל העצום שיש פה באמזון, אז כולנו מבינים שאנחנו צריכים להיות שם. בעיקר מי שמסתכל קדימה 5-10 שנים ומבין שרוב הקניות הולכות לעבור מחנויות, מהקניונים, מחנויות אופליין לאונליין, מבין שלא משנה מה, בלי קשר למה שתראו פה הערב, ובלי קשר אם זה עובד או לא עובד, אתם מבינים שהכל עובר לאונליין, ודי ברור שמי שיקח שם עכשיו נתח, ומי שייכנס לתחום הזה, ומי שיקח את התחום הזה ברצינות, ויקח את זה ממש להסתכל על זה כמקצוע, וזה משהו שאני תמיד אומר לתלמידים שלי, להסתכל על זה כמקצוע לטווח ארוך, הוא מבין שזה לא משהו שיעלה מחר מחרתיים. עולם המסחר הגדל עם הזמן, כי כמו שיש מסחר באופליין, ותמיד היה, זה לא איזשהו טרנד, ככה האונליין רק גדל וגדל. עכשיו, רוב האנשים שנכנסים בעצם לתחום הזה, המטרה שלהם לבוא ולייצר מוצר פרטי משלהם, פרייבט לבל משלהם. אבל לדעתי, אני חושב שכשבן אדם נכנס לתחום הזה וישר הולך למוצר, והוא לא מכיר את התחום, זה קצת בעייתי, כי אנשים נכנסים, אני רואה בכל מיני אנשים שנכנסים, לא שמעו בחיים על אמזון, או שעשו פעם אחת קנייה שם, נכנסים, וישר משקיעים אלפי דולרים כדי לרכוש, לייצר את המוצר שלהם מסין, מארצות הברית, לא משנה מאיפה, ומסכנים כאן כסף על תחום שהם עדיין לא מספיק מכירים. עכשיו, לכן, זו סיבה שאני קודם כל ממליץ על כמה מודלים, ואנחנו נעבור על זה בקצרה, אבל אני ממליץ לאנשים להתחיל במודלים הקטנים, בארביטראז' ובדרופ שיפינג, תכף אני אדגם לכם הדגמה קצרה, אבל אני ממליץ למי שרוצה להיכנס עכשיו ולייצר מוצר, אני חושב שזה טעות לבוא, להתחיל לשים פה את הכסף על ההתחלה, לפני שאתם מכירים ויודעים בכלל מה זה אמזון, לפני שאתם רואים מה זה אמזון. עכשיו, היכרות כזאת יכולה לקחת שבועיים, 3, 4, לא משנה מה, אבל העיקר שתתנסו עם אמזון, וארביטראז' ודרופ שיפינג הם הדרכים הכי טובות לעשות את זה. הערה קצרה לגבי כל הזה, לקח שלמדנו בפעמים הקודמות, אני יודע שיש אנשים שרוצים להצטרף לקורסים שלנו, רוצים לקבל פרטים, או אחר כך יש עומס, יש כאן הטלפון של עדן, כל מי שלא רוצה לראות את כל הוובינר, כל מי שרוצה להצטרף אלינו כבר לפני, יכול להרים טלפון לעדן, והיא תסייע לו, אם יש לו איזו שאלה קונקרטית שהיא לא טכנית, אבל מהותית, הוא יכול להתקשר לעדן. אז בואו נראה מה זה דרופ שיפינג ומה זה ארביטראז'. אני רוצה להיכנס רגע לקבוצת פייסבוק, בואו נרענן פה את הדף, של הקורס. זה, אתם יודעים, יש לנו קורס אמזון שנפתח לפני חודשיים,
וכאן אריאל כל שבוע מפרסם פעמיים בשבוע רשימה של מוצרים שהם מוכנים לארביטראג' ולדרופ שיפינג. אוקיי, זאת הרשימה. כאן רשימה של 100 אתרים שנתנו כאן לתלמידים, בואו ניכנס שנייה לרשימה. ובעצם יש כאן מוצרים שאנחנו מצאנו, זה לא באמת אנחנו, יש לנו עובדים מאוד, אנחנו גם נדעים אתכם איך לעשות את זה, שהם בעצם סוקרים את הרשת ומחפשים פערי מחירים. בואו ניתן לכם דוגמאות, הנה כבר מוצרים שמצאתי לפני הוובינר, שגם הם לדעתי נמצאים כאן. בואו ניקח פה סתם בואו ניקח את המוצר הזה, אני פותח אותו, זה רשימה שהתלמידים שלנו מקבלים פעמיים בשבוע של מוצרים שכבר מצאנו בשבילכם. זה איזשהו משהו שעוזר להתחיל. אוקיי, אז יש כאן מוצר שנמכר באמזון ב-$22. בואו נראה מה הדירוג שלו. הדירוג שלו זה 52,000. מוצר של 52,000 מוכר כמות נכבדה של יחידות בשבוע. זה מוצר שנקרא טוב בקטגוריה של צעצועים. עכשיו, זה בעצם הלינק של אמזון, וכאן buy it from, מאיפה לקנות את המוצר הזה, אז זה במקרה הזה מוולמארט ב$9. אתם רואים שזה אותו המוצר. טוב, יש לי בעיה עם העכבר. יש לי פה בעיה עם העכבר, בואו נסגור את זה. אני כבר מתנצל. בואו נראה שוב. זה המוצר. באמזון $22 ובוולמארט ב$9. עכשיו יש לכם בעצם שתי אפשרויות מה אפשר לעשות עם המוצר הזה. אפשרות אחת, שזה דרופ שיפינג, זה להעלות את המוצר הזה לאמזון ולקבוע מחיר לא של $22 אלא $21, לא לקנות אותו לא שום דבר, ורק אחרי שתמכרו את המוצר בסתם דוגמה $20, כי אם אתם תהיו הכי זולים סביר להניח שאתם תהיו ראשונים, אתם רואים גם שהמוכר הזה נשאר לו רק אחד בסטוק, זאת אומרת ברגע שהוא יגמור, אתם יכולים גם לתמחר את זה באותו מחיר ב-22.95, אתם רואים שיש כאן עוד 6 מוכרים אחרים שמוכרים את המוצר הזה, אז פשוט יכולים להיות הכי זולים, זה מוכרים ב-26, 26, 19, לא משנה. אתם יכולים להעלות את המוצר הזה לאמזון, שזה לוקח, אני לא מגזים, אני הקדמתי את זה בסרטונים, פחות מ-20 שניות. אתם פשוט לוחצים sell on Amazon, בואו נעשה את זה עכשיו בשידור חי. ואני רוצה נגיד להעלות את המוצר הזה, אני בא לכאן sell on Amazon, בואו נראה כשהוא לא חסום לי, ניכנס לחשבון, אני פשוט אומר מה הכמות שיש לי, שזה 1, סתם אני זורק, מחיר שאני רוצה, אני עושה match low price, זאת אומרת, אני רוצה להיות הכי זול, I want to ship myself, וזהו, לוחץ כאן וסיימתי, זהו, המוצר באוויר, ואחרי שהמוצר באוויר, בואו נחזור, רק אחרי שיש מחירה, אני בא לכאן, לוולמארט, קיבלתי עליו $15, $20, לא משנה כמה, קונה אותו מוולמארט, ובכתובת, שם את הכתובת של הלקוח שלי. זה בעצם נקרא דרופ שיפינג, שוב, הדגמנו את זה בצורה מאוד מסודרת בסרטונים, אבל זה דרופ שיפינג. זאת אופציה אחת באמת, אני מעלה את המוצר קודם כל, אני לא קונה אותו, לא משקיע כסף, מעלה את המוצר, ורק אחרי שהוא נמכר, אני הולך וקונה אותו, כאשר הפער בין המחיר שקיבלתי אליו, למחיר שהוא עלה לי, זה הרווח שלי. בואו ניקח כאן עוד דוגמה, זה מוצר שנמכר באמזון ב$16.40, מצאתי אותו בוולמארט ב$7.16. גם כאן אותו דבר, האופציה האחת היא באמת, שוב, אני מעלה את זה כאן ב$16.30 נגיד, כדי שאני אהיה הכי זול, לא קונה את המוצר, רק אחרי שמישהו בא וקונה ממני, אני בא, קונה אותו כאן ב$7 ושולח ללקוח. עכשיו, זאת אופציה אחת. האופציה השנייה, זה FBA. האופציה השנייה אומרת דבר כזה. אני רואה שיש כאן פער מחירים. מה שאני אעשה, אני אקנה כמות יחידות מהמוצר, זו אופציה שהיא עדיפה למוצרים האלה בוולמארט, אבל אני אקנה נגיד 10 מוצרים, אני אשקיע פה $70 ב$7 כל אחד. יש לי גם משלוח חינם, ויש לי עוד הטבות וקופונים שאני יכול למצוא בדרך, אבל קניתי עכשיו כמה מוצרים, אני קונה כמה יחידות, שולח אותם למחסנים של האמזון, ואז אני נכנס פה גם לתור. מה שקורה זה שברגע שעשיתי את זה, כל פעם שמתבצעת מחירה, אמזון כבר ישלחו את המוצר ללקוח. המוצרים ששוב, אני קונה את המוצרים, שולח אותם למחסנים של אמזון, ואמזון
כבר שולחים את המוצר ללקוח. מה היתרון בזה? היתרון זה שאם המבצע הזה ייגמר מחר, מחרתיים, זה לא מעניין אותי, זה אפילו טוב לי. כי בדרך כלל יש מבצעים שהם מאוד, נגיד, אתר קופונים. אתר קופונים עכשיו הוציא את המוצר הזה, היום 24 שעות, מחיר מבצע של $5, סתם אני זורק. עכשיו, אתר קופונים סביר להניח שמחר המחיר כבר לא יהיה רלוונטי או שהוא יעלה, ולכן אני בעצם מוצא דילים כאלו, שולח אותם לאמזון, והם כבר מטפלים בשבילי בכל הכאב ראש ושולחים את המוצר ללקוח. עכשיו, כשהמוצרים נמצאים במחסנים של אמזון, הם מתחייבים גם להגיע ללקוח תוך יומיים. יש כל מיני הטבות, ולכן גם לקוחות גם קונים יותר מוצרים שאמזון שולח. מבחינת הלקוח, אמזון אחראי על המוצר, הוא שולח, אמזון גם מטפל בשירות לקוחות, אם מישהו רוצה להחזיר את המוצר, אם יש לו בעיות, אמזון יעשה את זה בשבילכם. אז זה הדרך השנייה. עכשיו, למה אני אוהב את השיטות האלה באמת לכל מי שמתחיל? כי זה עוזר לכם, זה עוזר לכם קודם כל להכיר את אמזון, זה עוזר לכם להכיר את העולם הזה, להעלות מוצר ולראות מחירה. עכשיו, אני לא יודע מה ההיסטוריה של האנשים כאן, אבל בואו תרשמו לי רגע, יש כאן, אתם עשיתם פעם כסף באינטרנט, הרווחתם פעם, צריכתם לייצר הכנסה מהאינטרנט, תרשמו לי כן או לא. בואו נעשה איזה סקר זריז, רק כדי לראות מי נמצא פה טוב, אבל בעצם, עזבו, אל תעשו את זה, כי יש פה 500 איש ואנחנו לא נצא מזה, אבל סביר להניח שרובכם לא הרווחתם עדיין כסף באינטרנט, לא הכרתם, לא עשיתם את זה מעולם. ולכן השיטות האלה מאפשרות, ותכף אני אראה לכם שאני לא מסחרטט סתם, השיטות האלה מאפשרות לכם קודם כל להרוויח את $1 הראשון. להבין שזה אפשרי, להרוויח איך זה עובד. תוך כדי, ועם השקעה מאוד נמוכה, אם אתם עושים את זה בדרופ שיפינג, אין להשקעה בכלל, כי אתם קונים את המוצר אחרי שקיבלתם עליו כסף, או אין לכם סיכון כספי, אתם מוציאים את הכסף, אבל זה רק אחרי שקיבלתם עליו. אם זה שליחה למחסנים של אמזון, ההשקעה היא נמוכה יותר. יש לכם השקעה של, אתם קובעים בעצם, ואתם קובעים כמה אתם רוצים להרוויח. עכשיו, זה יעזור לכם גם להכיר את אמזון. אנחנו נלמד אתכם, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אנחנו נלמד אתכם מתי כדאי לעשות דרופשיפינג. חלק מהמוצרים עדיף לעשות להם דרופשיפינג, חלק מהמוצרים עדיף לעשות להם FBA, זאת אומרת, לשלוח אותם למחסנים של אמזון, זה תלוי בפערי מחירים, זה תלוי במשקל של המוצר, זה תלוי בכל מיני אלמנטים אחרים, שאני לא אכנס אליהם עכשיו, אבל רק חשוב לי שתכירו את זה. זה חשוב לי כי אני שוב רואה הרבה מאוד אנשים שבאים, ואומרים לי, תשמע, אני רוצה לייצר מוצר, כי אני מבין שיש הרבה מאוד כסף בייצור מוצרים מסין, משקיעים זורקים אלפי דולרים, בלי לדעת מה הם עושים, ובדרך כלל הם הפסידו את הכסף שלהם, אז זאת דרך טובה באמת להכיר את אמזון. עכשיו, חשוב שתבינו שאני לא אומר את זה סתם, לפני חודשיים, בתחילת אוגוסט, אנחנו פתחנו, לא יודע אם חלקכם היה פה, פתחנו את הקורס, פתחנו קורס אמזון עם קבוצה שהצטרפה, וגם להם בחודש וחצי הראשונים לימדנו אותם רק את ה-FBA ואת הארביטראז'. אני רוצה פשוט להראות לכם תוצאות של תלמידים, אתם רואים מאוגוסט 7, תוצאות של תלמידים, 8 מחירות פחות בשבוע, כרגע סגרתי מחירה שמינית ורק לפני שבוע התחלתי. אני מראה לכם את זה לא סתם כדי להראות לכם שהתלמידים עושים כסף, וכדי להראות לכם למה אני ממליץ תמיד להתחיל בשיטות הקטנות יותר, זה כדי להכיר את אמזון. הבחור, שבוע בקורס, מחר 8 מחירות, זה משהו שמביא לכם מוטיבציה, זה משהו שמראה לכם את הפוטנציאל, ועל הדרך הוא לומד איך אמזון מתנהל, איזה מוצרים נמכרים טוב, איך הממשק שם, להבין בכלל את העולם הזה, זה כמו שתפתחו חנות עכשיו במדינה שאתם לא מכירים. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. בואו ניקח עוד דוגמה, פתחתי חשבון לפני חודש וחצי, אתם רואים, טוב אין פה את התאריך, אבל זה גם מהחודש הזה, עד היום 50 מחירות, אני אימא ל3 עובדת, כולם יכולים, 50 מחירות, היא עשתה את זה בחודש וחצי. שוב, זה לא דברים שאפשר לעשות בפרייבט לבל, זה דברים שרק בשיטות, ב-FBA ובדרופ שיפינג אנחנו יכולים, אלה צילומי מסך אמיתיים, בתוך הקבוצת פייסבוק שהראיתי לכם מקודם. בואו נראה כאן, פחות מ-24 שעות, הוא מכר ב-415 דולר. שוב, זה גם תלמיד שפחות לדעתי חודש נמצא. לפני שבועיים, מכר ב-816 דולר. תקראו כאן מה שאתם זה, אבל שוב, זה בשבועיים. אני לא חושב שהיום יש איזה עסק כזה איפשהו, ותתקנו אותי אם מישהו מכיר כאן עסק אחר שיגיד לי, שאפשר לראות מספרים. אף אחד לא יתאשר פה כרגע מהחודש הראשון, מהשבועיים הראשונים, אבל מה? הוא רואים מחירות, אנשים רואים כסף, אנשים רואים שזה עובד, וזה מביא להם הרבה מאוד מוטיבציה להמשיך.
בוא נראה אם יש כאן עוד משהו, אוקיי. FBA, זה בחור ששלח את המוצרים שלו ל-FBA, קם בבוקר, איך אני אוהב את ה-FBA, אין כמו לקום בבוקר ולראות שהסחורה נמכרת בלי כאב ראש ובאופן חלק, הוא שלח את המוצרים, קנה כמה מוצרים ושלח. עכשיו, מה שחשוב להבין, שכאן אתם בעצם קובעים את ההכנסה שלכם בשיטה הזאת. למה? כי עכשיו אתם באים לוולמארט, מצאתם מוצר שאתם מרוויחים עליו, בדרך כלל ב-FBA אתם תרוויחו $4-5 ליחידה. מדרופשיפינג זה יכול להיות גם 20-30, אבל ב-FBA זה $4-5 ליחידה. השיקול שלכם הוא כמה לקנות. אחד יקנה יחידה אחת וירוויח $4 וישלח לאמזון, אחד יקנה 10 יחידות, וימכור את זה, וישלח את זה לאמזון וירוויח כאן רווח פוטנציאלי של $40. עכשיו זה נכון, זה לא שאתם שולחים ומחר מוכרים, זה יכול לקחת גם חודש לפעמים, אבל אתם יודעים שמתישהו אתם תמכרו, אין כמעט סחורות באמזון שבסוף לא נמכרות. אני רוצה גם להעיר שעוד חודש אנחנו מתחילים את תקופת החגים בארצות הברית, אני יכול להגיד לכם שרוב הסוחרים הגדולים בשלושה חודשים, שזה נובמבר, דצמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, עושים יותר ממה שהם עושים כל השנה, זו תקופה מאוד חמה בארצות הברית, והאנשים האלה שעכשיו קונים סחורות, שולחים למחסנים של אמזון, בעיקר בתחומים של צעצועים, זה טיפ חשוב למי שעושה את זה, צעצועים, כלי בית, מתנות, יעשו הרבה מאוד כסף, כי הם יוכלו למכור את המוצרים שלהם גם במחיר גבוה יותר, והמלאים טסים, לא יישאר כמעט מלאי אחרי החגים. טוב, עוד אחד אחרון, 3 מוצרים נמכרו רק היום, אתם רואים, זה בספטמבר 8, 31 באוגוסט, כל מחירה רווח של $12, ספטמבר מחירה ראשונה בדרופשיפינג, שוב, אני מראה לכם תוצאות של תלמידים מחודשיים, שוב רק כדי להסביר לכם את הפוטנציאל, ושתבינו למה אני ממליץ תמיד להתחיל בשיטות האלו. חברים, אנחנו מדברים כאן כרגע על אמזון, לא על eBay, אני רואה פה את השאלות שאתם רושמים, בואו נראה. טוב, חודש וחצי של עבודה, גם כאן הוא מראה את המחירות שלו, לא רואים את זה יותר מדי, אבל יש פה 618 משהו דולר, אחרי חודש וחצי של עבודה. אז אלו בעצם המודלים שאני ממליץ לכם להתחיל בהם. מודל אחר שאני רוצה, אני אתייחס אליו ממש בדקה, זה קידום מוצרים של אחרים, זה משהו שאני אישית עושה, יש לי חברה שהקמתי לפני שנה בערך, שנותנת את השירותים האלו, שמנו לב שבאמת כמעט כל חברה יצרנית, כל חברה שמייצרת היום איזשהו מוצר, מבינה את הפוטנציאל של אמזון, וזה עצום. זה פשוט מייל שקיבלתי מאחד החברות, שכולכם מכירים את החברות האלה, אני לא יכול, אסור לי לחשוף אותה, אבל אני מקבל כל הזמן מיילים כאלו, שפשוט חברות שאומרות לי, שמע, לנו יש מוצרים, אנחנו מייצרים, לא משנה מה, קוסמטיקה, פלסטיק, לא משנה מה, אנחנו מבינים שהכסף נמצא באמזון, כך תמכור לנו את המוצרים באמזון, ובואו נתחלק ברווחים. ואני עושה את זה, אנחנו עובדים עם כמה חברות כאלו, אנחנו גדלים, כי כל מי שמייצר היום משהו בעולם, מבין את הפוטנציאל של אמזון, וזה עסק בפני עצמו. אני מראה לכם את זה כדי להעביר לכם שאמזון, שוב, אני יודע, זה היום משווק, בואו תעשו כסף קל, ובואו תרוויחו, זה לא, אמזון זה מקצוע מבחינתי, או בכלל המסחר האינטרנטי, זה מקצוע שרק גדל עם הזמן, ומי שידע ללמוד את הדברים האלה, ושוב, הפעילויות שאני עושה כאן, כל מי שנמצא חודש בקורס של פרייבט לייבל ידע לעשות, אני לא המצאתי את הגלגל, פשוט חברה שנמצאת, לא יודע, חברה שמתעסקת במיליארדים, היא לא תלמד עכשיו למכור באמזון, אתם לוקחים אנשים כמונו שעושים את זה בשבילם, יש כאן הרבה מאוד כסף, אבל לא נדבר על זה יותר מדי. היתרונות פה באמת שאין לכם סיכון כספי, ואתם מקבלים מוצרים מהיצרנים עצמם, אבל אני לא רוצה להרחיב יותר מדי על זה. בואו נעבור לכסף הגדול, לפרייבט לייבל. לפני זה דקה, אני מביא לכם באמת, האם יש דקה של שאלות על מה שראיתם עד עכשיו, אז זה הזמן, ואם לא, אנחנו נמשיך עם הפרייבט לייבל, שאלות קריטיות על מה שראינו עד עכשיו. אוקיי, אז אני רואה שזה די מובן. טוב, בואו נמשיך. טוב, אני רואה אוקיי, עכשיו אני רואה את השאלות. טוב, אני אתייחס למשהו שאנשים פנו, הרבה אנשים שאלו, איך אנחנו מעבירים את המוצרים למחסנים של אמזון. אז יש הרבה שירותים שעושים את זה, אתם יכולים לחפש בגוגל, יש את My Inventory,
ו-FBA Inspection, שזה בעצם שירותים שאתם עכשיו מצאתם מוצר באמזון שאתם רוצים להעביר, בוולמרט שוב, או באי-ביי, שאתם רוצים להעביר למחסנים של אמזון, אתם שולחים את המוצר למחסנים האלו, והם שולחים את זה לאמזון, הם אורזים את זה כמו שצריך, מדבקים מדבקות, יש איזשהו תהליך שאמזון דורש. החברים שנמצאים אצלנו בקבוצה, יש לנו מחסן שעובד איתנו צמוד בארצות הברית, זה חבר'ה ישראלים, ואז זה חוסך את כל הכאב ראש. אתם פשוט באים נגיד לאי-ביי, מצאתם מוצר שנמכר במחיר נמוך יותר מאמזון, אתם רוצים לשלוח 10 יחידות, אתם פשוט שולחים את זה לכתובת שאתם מקבלים מהמחסן שאנחנו מביאים לכם, הם כבר אורזים לכם, שמים לכם את המדבקות, והם כבר דואגים לשלוח את זה לאמזון, לפי ההנחיות שאנחנו מדריכים אתכם. יש הרבה מאוד פתרונות, שוב, אל תתעסקו בדברים טכניים, זה באמת, באמת לא סיפור. הבאתי לכם פה שתי חברות למי שלא עובד איתנו, מי שעובד איתנו אנחנו נקשר אתכם לחברה ישראלית שעושה את זה. אז פרייבט לבל, סביר להניח שכולכם כאן, או הרבה מכם כאן בשביל המודל הזה. פרייבט לבל המטרה היא לייצר מוצר משלכם, בדרך כלל בסין, ולמכור אותו באמזון, ששוב, זה היעד שצריך להיות לכל אחד, ואם מישהו הבין שאני לא בעד פרייבט אז ממש לא, אני פשוט אומר כדאי שבחודש הראשון אנשים יכירו את המערכת של אמזון, יעשו קצת כסף בכל מיני שיטות אחרות, ואחרי שהם מכירים ומבינים איך אמזון עובד, יתקדמו לפרייבט לבל. זאת הסיבה שאנחנו החלטנו להוסיף ולא ללמד אך ורק פרייבט לבל ולהתחיל מפרייבט לבל, למרות שיש חלק מהאנשים שכן עושים את זה, אבל כל אחד שיבחר משהו מעדיף. גם כאן אני פשוט, חשוב לי להבהיר, אני רואה פשוט ברשת כל מיני אנשים שמעלה צילומי מסך של 10,000, 20, 30 אלף דולר בחודש, וקצת מתאים פה את האנשים. זה לא המצב לחברים, אפשר להגיע לזה, אבל זה לא המצב. לכן, מי שמתחיל, אנחנו לפחות שואפים למוצרים כאלה. אתם רואים, זה מוצר בחודש יוני, עשה בערך 7,000 דולר, כאשר האחוז רווחיות כאן הוא בערך בסביבות 40%, משהו כזה, קצת פחות, 40%. זאת אומרת, על מוצר כזה הרווחנו בערך 4,000 דולר בחודש יוני. וזה מוצר שנקרא טוב. אני בדרך כלל מוצר טוב למי שחדש, והמוצר הראשון יעשה, אתם צריכים לשאוף בין 2,000 ל-3,000 דולר בחודש, ואז עם הזמן, או שאתם מגדילים את המחירות, או שאתם פשוט עושים עוד ועוד מוצרים. זה מוצר אחד מתוך כמה שיש לנו. אז אחרי שאני עושה את זה על מוצר אחד, אני פשוט יכול להביא עוד מוצר. ואם על כל מוצר, עכשיו, למה אנחנו פועלים בשיטה הזאת? מאחר שאנחנו הולכים מראש על מוצרים שקל לנו להתברג בהם. מה זאת אומרת? יש היום הרבה שיטות למצוא את המוצרים לפרייבט לבל. אני יודע שהרבה מאוד מלמדים ללכת למוצרים הכי נמכרים באמזון ולהעתיק אותם. הסיבה שאנחנו לא עובדים בצורה הזאת, ותכף אני אסביר לכם באיזה צורה אנחנו כן עובדים, היא שהמוצרים החמים הכי נמכרים באמזון הם מאוד מאוד תחרותיים. ולמוכר חדש כמוכם, להיכנס למוצר כזה זה אומר השקעה של עשרות אלפי שקלים, אני לא מגזים, או לחלופין חצי שנה, שנה של קידום. אנחנו מעדיפים לעבוד אחרת, אנחנו מעדיפים לקחת מוצרים שקל לנו להתברג בהם כבר תוך חודש, קל לנו שהם לא תחרותיים, אבל אנחנו יודעים שהם נמכרים, ותכף אני אראה לכם מה אנחנו בודקים, להתברג בהם מהר ולהרוויח מהם פחות, להרוויח 2,000-3,000 דולר, אין לי בעיה, ואז לעשות כמה וכמה מוצרים כאלו. אז אם ממוצר אחד אני מרוויח 2,000, מה שנשאר לי זה להוסיף עוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר, כמה שאני רוצה בעצם, ולהגדיל את העסק ואת הברנד שלי, אני גם מפזר ככה סיכוני. אז זאת השיטה. טוב, אם דיברנו כאן על עדויות, עוד תלמידה שלנו, עברנו את מחסום המחירות של 50 חתיכות ביום, זה דבר שאפשר לעשות רק בפרייבט לבל, אוקיי? יש כאן תלמידה שיצרה את המוצר שלה, היא מכרה, מתי שהיא פרסמה פה יותר מ-50 מחירות ביום, תעשו את הרווח, תעשו את החישוב, ולכאן אנחנו שואפים. עוד פעם, זה מוצר שהוא מעולה, אבל גם אם הייתה מוכרת 10 יחידות ביום, היא הייתה מרוויחה יפה, תחשבו רווח של 4, 5, 6 דולר ליחידה, זה יפה בכל מספר. אז זה באמת עוד צילום מסך מהקבוצת פייסבוק שהראיתי לכם מקודם, תלמידה שלנו, ולשם אנחנו שואפים. אז איך אנחנו עובדים? וחשוב להבין, הגישה של הפרייבט לבל די, אנחנו שינינו אותה בשנה האחרונה, כי הבנו באמת איך זה עובד, הצלחנו לפצח איך הקידום של המוצרים עובד באמזון, ואיך אמזון מדרג את המוצרים.
והדבר החשוב שאתם צריכים להבין, רשמתי פה 2017, כי זה באמת משהו שרוב האנשים עדיין לא עושים, ולא מבינים עדיין שאנחנו, כשאנחנו עושים מוצר פרייבט לבל, אתם מוכרים מילות מפתח, ואתם לא מתמקדים במוצרים. זאת אומרת, אם פעם, לפני שנה, שנתיים, היינו מחפשים מוצרים שהם טובים ומעתיקים אותם, והחיפוש היה בדיקת מוצרים, או לראות כמה מוכרים את זה, היום אנחנו עובדים אחרת. היום אנחנו אומרים, אנחנו עובדים לפי מילות מפתח. וזה משהו שחשוב באופן כללי להביא במסחר. אנשים היום באמזון באים, ויש מיליונים של גולשים ביום שנכנסים לאמזון, והם מחפשים מוצרים, הם מחפשים דברים. העבודה שלנו היא להבין קודם כל מה הם מחפשים, וללכת לתוצאות שעדיין, ללכת לביטויי חיפוש שעדיין לא קיבלו יותר מדי תוצאות. בואו נדגים את זה. בואו נגיד, אני רוצה עכשיו להתכנס לתחום של הברביקיו. תחום של הברביקיו זה תחום שהוא מאוד מאוד נפוץ בארצות הברית, שם ברביקיו זה משהו מאוד קדוש, זה בארץ אנחנו לא מכירים את זה, אבל בארצות הברית זה משהו שהוא מטורף. אני כבר אומר לך שזאת נישה מאוד מסוכנת, אל תעתיקו אותי, תמיד אחרי שאני עושה וובינר, כולם הולכים ומעתיקים את המוצרים, אל תעשו את זה, זה מוצרים שמאוד קשה להתחרות בהם, אבל זה רק לצורך ההדגמה. נכנסתי כאן לגוגל קיוורד, אוקיי? וגוגל, יש כלי שקוראים לו גוגל קיוורד, שאומר לי מה אנשים מחפשים כל חודש. יש אותם כלים שגם אומרים מה אנשים מחפשים באמזון, אבל לא רציתי לסבך אתכם כרגע. עכשיו, כמו שאתם רואים, חברים, אתם שומעים אותי? כי אני רואה שלא שומעים אותי. תאשרו לי רק שומעים אותי. שומעים, אוקיי. אז מי שלא שומע שיצא וייכנס, זה בא אצלו באינטרנט. ובעצם אנחנו מחפשים כאן מילות מפתח שהרבה אנשים מחפשים. בצורך העניין יש כאן וובר גריל, 221,000 אנשים מחפשים את המוצר הזה. בסט גריל זה פחות מעניין, ברביקיו גז, כל מיני מוצרים שאנשים מחפשים. אז השלב הראשון אני צריך לחפש, להכין לרשימה, לבחור את הנישה, ששוב, לא אכנס לזה איזה נישה לעבוד עכשיו, אבל יש הרבה נישות שהן חמות, ולחפש מה אנשים מחפשים. השלב השני, היא לראות כמה תוצאות יש לכל חיפוש באמזון. זה כלי שמביא לכם את התוצאות חיפוש באמזון. לצורך העניין, בואו ניקח את גריל בראש, מברשת לגריל. אני רואה שיש 15,743 תוצאות. זאת אומרת, כשמישהו יחפש באמזון גריל בראש, יהיו 15,743 תוצאות. עכשיו, אם אני אבוא ואני אייצר גריל בראש, ואני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד אנשים ייצרו את המוצר הזה, למה? כי הם נכנסו לאמזון וראו, וואלה, יש פה עכשיו אלפי אנשים שמוכרים מברשות לגריל, זה משהו שאנשים מחפשים, אתם זוכרים, בדיינו פה שאנשים מחפשים, לא יודע משקעת המילה הזאת כאן, אבל זה משהו שמחפשים אותו, הנה, באמזון מחפשים אותו בערך 400,000 איש, אתם רואים? current chance volume, זו תוכנה שקוראים לה keyword inspector. keyword inspector, היא עולה כסף, והיא מביאה לי קצת פה מידע, צורך לעניין 400,000 אנשים מחפשים מברשת גריל בראש, מברשת לגריל. אז אנשים נכנסו וראו שאנשים עושים שם כסף, ואמרו יאללה בוא נייצר גם אנחנו. אבל הם לא שמו לב שיש 15,743 מתחרים, וכשאתם חדשים וכשהמלאי של הכסף שלכם מוגבל, לא תוכלו להתחרות במוכר, במילת מפתח שיש לה 15,700. ולכן המטרה שלנו, כשאתם בוחרים מוצר, היא ללכת למילים שמצד אחד מחפשים אותם הרבה, אבל מצד שני יש לנו פה מקום להתחרות. אז אם אנחנו מסתכלים כאן, בואו נראה, אתם רואים שכאן, בואו ניקח, כאן זה כבר יש תחרות של 1,800. 1,800 זה כבר משהו רביל, זה ברביקיו בראש. מברשת לברביקיו. עזבו שזה אותו מוצר, אבל מראש אני מתכנן את המברשת שלי לברביקיו, אני שם אותה במילות מפתח, אני קורא למוצר שלי ככה. כאן זה משהו שאני עדיין יכול להתחרות, אבל זה עדיין תחרותי. יש לי כאן ב-475, לא יודע אם אתם רואים את זה, ברביקיו בראש קלינר. זה למטה במסך, אבל שזה בעצם מנקה למברשת של הברביקיו, שאני רואה פה שהתחרות כאן היא הרבה יותר נמוכה, 475 לעומת 15,000. כאן יהיה לי קל מאוד, מהר מאוד להתברג בעמוד הראשון, והמטרה שלכם שאתם מייצרים עכשיו מוצר, היא להגיע לעמוד הראשון של התוצאות חיפוש. זאת אומרת, אם אני עכשיו מייצר גריל בראש, המטרה שלי, כי אם אני רוצה לעשות את הכסף, זה רק אם כשמישהו יחפש באמזון גריל בראש, אני אופיע בעמוד הראשון. כאן אין לי סיכוי להיות בעמוד הראשון, לפחות בשנתיים הקרובות.
האמת, אני יכול, עזבו, ייקח לכם חצי שנה, אוקיי? אבל מי שחדש, אני רוצה שהוא כבר בחודש הראשון, השני יתחיל להתברג, ולכן, ואני חוזר למה שאמרתי, אנחנו מוכרים מילות מפתח. אתם צריכים למצוא מילים שמצד אחד יש להם הרבה חיפושים, ובצד שני התחרות שם נמוכה. מבחינתי המוצר הכי טוב זה מוצר שיש לו ביליון חיפושים וקצת תחרות. אז אני מקווה שזה ברור, כי זה החלק הכי חשוב שצריך להבין. בואו נעבור בפרייבט לבל, בואו תראו, אנחנו בנינו איזושהי מערכת שעוזרת לכם לייצר את המוצר. אז בואו נראה מה בנינו לכם. אז קודם כל בחירת מוצר. השלב הראשון זה באמת לבחור את המוצר. יש לנו נוסחה מדויקת, אני אביא לכם נוסחה מדויקת של המילות מפתח ושל החיפוש, זה בעצם קובץ אקסל שיהיה לכם, שזו נוסחה שהיא מאוד טכנית, שאתם צריכים פשוט לשבת על זה יום, יומיים, לא משנה כמה, ולהתחיל לעבור על המוצרים שלכם, ולעבור בעצם באמזון לפי הנוסחה, עד שתמצאו מוצר מנצח. מוצר מנצח זה מוצר שאני יודע מראש שאני אוכל כבר לקדם אותו. כי אם אני אייצר מוצר שהוא טוב והוא נמכר, אבל אני לא אוכל לקדם אותו, אני לא יודע איך לקדם אותו, לא עשיתי כאן כלום. והמטרה שלי זה שתייצרו מוצרים, ובחודש הראשון, השני, כבר תקדמו אותו. לכן אנחנו נותן לכם נוסחה מאוד מאוד מדויקת, אבל אני שם לכם פה עוד איזשהו כלי ביטחון, מאחר שאני יודע שזה החלק הכי חשוב. אתם הולכים להשקיע פה כסף במוצר, הולכים להשקיע כסף בקורס, אני לא רוצה שתפלו כאן, ולכן שמנו מומחה שלנו של אמזון, שיעבור על הרשימות שלכם, ויגיד לכם, זה מוצר טוב, זה מוצר לא טוב, זה מוצר כן טוב, ובהתאם לקריטריונים שאנחנו יודעים, מישהו שיראה את זה בעין, תמיד טוב שיהיה עוד עין, למרות שאם תעבדו לפי הנוסחה שלי, אין סיבה שתמצאו מוצר שהוא לא טוב, ואין סיבה שתמצאו מוצר שבסוף לא תצליחו לקדם אותו. זו נוסחה שהיא מאוד מאוד טכנית, זה באמת משהו שעבדנו על זה הרבה, ואנחנו מרכיבים אותו. אז בחרתם מוצר, השלב השני זה לייצר את המוצר. אז מה שנעשה, אנחנו תקבלו מאיתנו טלפונים של אנשי קשר שלנו בסין, שאתם מרימים אליהם טלפון, אתם אומרים להם, הנה, זה המוצר שלי באמזון, זה המוצר שאני רוצה, תשלחו לו מוצר דומה, תייצר לי את זה, האנשים שלנו יחפשו בשבילכם את המוצר, בדרך כלל במחיר הרבה יותר זול ממה שתמצאו אותו לבד, ויגידו לכם, הנה זה המוצר, הם ידאגו לייצר לכם, הם יעשו לכם את כל העבודה, את כל הכאב ראש בסין, בלי קשר, אנחנו גם נלמד אתכם איך למצוא ספקים לבד, זה משהו שהוא מאוד פשוט, אבל כי אנשי קשר לא תמיד יצליחו למצוא כל מוצר, אז אם אנשים שלנו לא ימצאו את המוצר שלכם, אז תוכלו לעשות את זה לבד. אבל בגדול, אני היום שאני מייצר מוצרים, אני מרים טלפון לאחד האנשים שיש לי, אני אומר לו, כך, זה המוצר שאני רוצה, אני שולח לו לינק באמזון למוצר דומה, אני אומר לו, אני רוצה שתעשה את זה בצבע כזה, קח את הלוגו שלי, תעשה את המוצר טיפה יותר טוב, וזהו, הוא בעצם פותר לי את הבלגן הזה. אחר כך אני צריך לשלוח את המוצר הזה לאמזון, גם כאן יש לי בן אדם, אנשי קשר שהם דואגים לשילוחים האלה, הם כבר מתאמים עם האנשים האלו מסין, באים, לוקחים את המוצרים ומעבירים את זה לאמזון. אנחנו תמיד ממליצים לשלוח את המוצרים לפני שהם שולחים אותם לאמזון, אחרי הפעם הראשונה, לחברות אמריקאיות שבודקות את המוצר, בודקות את הייצור, בודקות שהכל בסדר, שכלום לא נשבר, זה יקטין סיכון, אבל שוב, זה חלק שהוא טכני, שבשבועיים אתם מסיימים את זה. לבחור מוצר, אתם תשבו על זה יום-יומיים, אתם מסיימים את זה, לפי השיטה שלנו. תשבו כמה שעות, יהיו לכם לפחות 2-3 מוצרים, אם תעבדו בדיוק לפי מה שנלמד אתכם. אחר כך יש לכם לייצר ולשלוח את המוצר, ייקח לכם עוד שבוע-שבועיים, אבל זה לא משהו שאתם צריכים לשבור בו את הראש יותר מדי. ואחר כך החלק הבא זה קידום המוצר. גם כאן יש לנו שיטה שהיא מאוד טכנית, שהיא חופפת לבחירת מוצר, מאחר שהמוצר שלכם שבחרתם הוא כבר לפי מה שהנחנו אתכם, אז מהר מאוד אתם תדרגו את המוצר שלכם באמזון ותגיעו לעמודים הראשונים. זה החלק הכי משמעותי בעצם בעסק הזה, יש פה כמה שיטות לקדם את המוצרים, אנחנו נעבור על הכל, כאשר שוב, בכל התהליך המיקוד שלנו הוא על מילות מפתח. אנחנו באמת פועלים אחרת ממה שרוב האנשים מלמדים, ומה שרוב הקורסים, כי אנחנו ממוקדים במילות מפתח, כי אנחנו מבינים שמה שחשוב בעצם זה המילת מפתח ופחות המוצר, ולכן אנחנו נלמד אתכם איך לדרג את המוצר שלכם באמזון, איך לגרום למנוע של אמזון להבין שהוא צריך לשים את המוצר שלכם בהתחלה, ואיך לחלק ריוויו, יש כל מיני תהליכים כדי לקדם את המוצר. אז זה לגבי הקידום של המוצר. אז באמת בנינו כאן מערכת פשוטה שבאמת כל אחד תוך, לא יודע מה, חודשיים גג, יכול כבר להיות עם מוצר משלו, אחרי שהוא עבר את כל התהליך הזה.
וזה עובד חברים, הנה כמה תוצאות שלנו, או של חשבונות שלנו, זה של תלמיד לדעתי, אבל $20,000 מחירות ב-30 יום, זה אריאל, שהוא גם אחד המדריכים בקורס, 380, זה מהחשבון של אריאל, 385 מחירות, רק משני מוצרים, ב-30 יום. זה דברים שאפשר לעשות אם עובדים נכון עם מילות מפתח, אם עובדים נכון, ובוחרים מראש מוצרים שהם טובים, והם מקדמים אותם כמו שצריך, אז אלה התוצאות שתקבלו, כנראה. אוקיי. בואו נמשיך. טוב, למה השיטה הזאת עובדת? אני לא צריך להרחיב, כל הזמן נוצרים מוצרים חדשים, השוק גדל, ושוב, בגלל שאנחנו עובדים על מילות מפתח, יש אין סוף מילות מפתח, וכל אחד מכם יכול להגיע בקלות 3-4 מוצרים. זה לא עניין של יום-יומיים, אבל תציבו לעצמכם יעד של יש לנו תלמיד שהחליט שתוך שנה הוא מגיע ל4 מוצרים, 4 או 5 מוצרים, זה תלמיד שעובד מאוד ברצינות, והוא שואף לשם. אז בהתחלה היו קשיים ויהיו דברים, אבל כל אחד יכול להגיע פה בעצם, אחרי שאתם קולטים את השיטה, אתם פשוט צריכים לשכפל ולייצר עוד ועוד מוצרים. אז שוב, אחרי שנתיים בערך שאנחנו עובדים באמזון ומייצרים את המוצרים שלנו, אנחנו פותחים את תוכנית הליווי שלנו, אנחנו פותחים אותה שוב, פתחנו אותה לפני חודשיים, ואנחנו פותחים אותה שוב עכשיו, כאשר כל מה שראיתם עכשיו, אנחנו נלמד אתכם בצורה מאוד מסודרת, אנחנו לא ארחיב פה כי הדגמתי לכם, אבל אנחנו נלמד אתכם קודם כל איך להתחיל עם דרופ שיפינג, ראיתם מקודם את התוצאות שאנשים עושים בדרופ שיפינג, אנחנו נראה לכם איזה אתרים אנחנו מוצאים בהם מוצרים בדרופ שיפינג, אנחנו נלמד אתכם את השיטות שלנו למצוא דרופ שיפינג, כי אם תנסו לעשות את זה עכשיו לבד, יהיה לכם מאוד קשה למצוא מוצרים עם פערי רווחים, פערי מחירים, אנחנו נלמד אתכם בדיוק איך אנחנו מוצאים את המוצרים, מהר מאוד, באמת, תיקח בשעה, אתם יכולים למצוא 4-5 מוצרים טובים לדרופ שיפינג, ולהרוויח מהם כסף, אנחנו נראה איך אתם מוצאים מוכרים אחרים שעושים דרופ שיפינג ומעתיקים מהם את המוצרים, אנחנו נדבר על מוצרים שאתם יכולים להרוויח עליהם גם מעל $40-50, יש לנו תלמידים, או אני מכיר לפחות אחד, שעובד רק על רווחים של $50, $60, $70 למחירה, זה טיפה יותר, אני פחות אוהב להתחיל ככה, אבל כל אחד יכול לעבוד בצורה אחרת, אנחנו נראה איך להעלות את המוצרים, איך להעלות מוצרים שלא קיימים בכלל בקטלוג של אמזון, כל הדברים הטכניים, אנחנו נלמד אתכם, אונליין ארביטראז' זה מה שהראיתי לכם מקודם מהרשימות, אנחנו נראה לכם איך באמת להתחיל עסק מבין $200 ל-$300, אגב ככה אני התחלתי, ככה גם אריאל התחלנו באמת בהשקעה של כמה מאות שקלים, ומשם גדלנו ובנינו את העסק הזה, אנחנו ניתן לכם רשימה של אתרים, ששם תמצאו הרבה מאוד דילים והנחות וקופונים, אנחנו נראה לכם איך גם אם תמכרו באותו מחיר שקניתם, אתם עדיין תעשו כסף, יש כל מיני שיטות לעשות את זה, אנחנו נקשר אתכם למחסן שעובד איתנו, שיטפל לכם בכל הנושא של השילוח והמדבקות וכל הכאב ראש, אז זה אונליין, והמטרה שלנו שוב שבחודש הראשון תרוויחו קצת כסף מפה, קצת כסף משם, זה מודל שהוא מאוד מאוד חם עכשיו, כי אנחנו חודש הבא נכנסים לתקופת החגים, ובתקופת החגים, לפחות אצלנו, כמעט כל המוצרים שאנחנו שולחים נמכרים מהר, יש לי מוצר, באמת, זה טס, זה העונה הכי חמה, תבדקו קצת בגוגל, תבינו שזו עונה מטורפת לשלוח מוצרים, אז אני רואה שיש כאן תלמידים שהם כבר בקורס, אז לתלמידים האלה אני אומר, תתחילו לקנות עכשיו כמה שיותר מוצרים, וכמובן אנחנו אז נעבור למודל של הפרייבט לבל, ששוב, פישטנו לכם את הכל, בנו לכם מערכת מאוד מאוד מסודרת, זאת אומרת, אתם מביאים לכם נוסחה, תמצאו מוצר, תבואו לנציג שלנו, יאשר לכם את המוצר, צרו קשר עם נציג שלנו בסין, לייצור את המוצר, קידום, וזהו, זאת אומרת, התהליך הוא מאוד טכני, אנחנו נדבר על קידום המוצרים כמובן, קידום מוצרים של אחרים באמזון, כמובן, ברגע שתלמדו איך לקדם אותם, תוכלו לעשות את זה, לעשות כמו שאנחנו עושים, אין מה להרחיב יותר מדי, ותלמדו מוכר, אחרי שיהיה לכם את המוצר, את הפרייבט לבל שלכם, אנחנו נלמד אתכם איך למכור אותו גם באי-ביי, ולייצר חנות עם לפחות 100 מוצרים. עכשיו אתם אומרים איך זה יכול להיות, יש לכם רק מוצר אחד, אז אנחנו נעשה בעצם דרופ שיפינג הפוך. זאת אומרת, אם אני עכשיו מייצר עוד פעם, סתם אני זורק, מברשת לברביקיו, אנחנו נלמד אתכם איך להקים באי-ביי חנות שהיא סביב הברביקיו, שבכל מוצר שימכר שם בחנות, רוב המוצרים שם לא יהיו שלכם בכלל, אלא אתם תעשו דרופ שיפינג הפוך מאמזון, אבל כל מוצר שימכר בחנות שלכם, אתם תרוויחו על זה כסף, זה עוד איזשהו אקסטרה
לעסק שלכם באמזון. אם אני מסכם, יש לנו פה 4 מודלים בתוכנית, Private Label, Dropshipping, קידום מוצרים של אנשים אחרים, ו-Arbitrage FBA. אין היום אף תוכנית, אף קורס, אף מקום שמלמד את כל הדברים האלו, בטח שלא, גם בצורה שאנחנו מלמדים וגם לא בצורה שאנחנו מלמדים, אבל חשוב לנו לתת לכם את כל המידע ואת כל מה שאנחנו יודעים, כי אני תמיד מאמין שצריך לייצר כמה ערוצי הכנסה. Private Label זה מעולה, אבל שוב, אני גם לא יכול להתחייב שכולם יצליחו, יהיו מוצרים שפחות יצליחו, ואנשים יתקלו בבעיות, ולכן מראש אנחנו מכוונים אתכם לייצר כמה ערוצי הכנסה, להקטין סיכונים. אנחנו גם רוצים שתתחילו להרוויח כבר בהתחלה, בחודש הראשון, בשביל התחושה הטובה, שוב, אתם לא תשרו מזה, אבל וואלה, להרוויח פה $20, פה $30, פה $5, זה מביא לכם תחושה טובה, וראיתם בתחילת הוובינר את התוצאות של התלמידים שלנו, כולם אגב חדשים, כולם מהחודשיים האחרונים, פחות מחודשיים, התחלנו באוגוסט, חודש וחצי, גם לא, כל מה שהתוצאות שהראיתי לכם מקודם, זה ב5 שבועות. בנוסף, אתם תלמדו לקדם מוצרים של אחרים, שזה בעצם מקצוע לכל דבר. מה תקבלו מאיתנו? תקבלו מאיתנו גישה לא מוגבלת בזמן לאתר חברים, יש לנו אתר עם כל הסרטונים בפנים, ומה שחשוב זה שאתם תמשיכו לקבל מאיתנו עדכונים כל הזמן. העולם המסחר האלקטרוני משתנה מכל הזמן, מה שאני אומר לכם עכשיו, עוד חצי שנה, ישתנה כנראה ודברים ישתנו, ולכן כל מי שמצטרף אלינו, יקבל את החומר העדכני כל הזמן. הקורס, אנחנו איתכם בליווי אינטנסיבי, משהו כמו 3 חודשים, אבל אחר כך אתם ממשיכים להיות חברים איתנו בקבוצת פייסבוק ובאתר, ויש לנו תלמידים שכבר 2 מקבלים מאיתנו תכנים, כי ברגע שאתם מצטרפים אלינו לקבוצה, כל עוד אנחנו בתחום, אתם תמשיכו לקבל עדכונים, אנחנו מעדכנים את הסרטונים באתר כל הזמן, אני יכול להגיד לכם שרק את Private Label השנה התקנו 3 פעמים, כי כל פעם אנחנו משפרים את זה, מוסיפים ומתאימים, ודואגים שתקבלו את המידע הכי עדכני. שבוע הבא יהיה עוד עדכון על ה-Private Label, אנחנו כל הזמן מעדכנים ומעדכנים אתכם לכלים חדשים שיוצאים ושיטות חדשות, זה כל הזמן זז, וזאת הסיבה שאני פחות, הרבה פעמים שואלים אותי למה אתם לא עושים קורסים פרונטליים, למה אתם לא עושים איזשהו משהו עם מפגשים, אני פחות מאמין בזה כי אני יודע שזה עולם שמשתנה כל הזמן, ולכן כשמישהו מצטרף חשוב לי ללוות אותו גם אחרי חצי שנה ושנה. אז אתר החברים דיברנו, אנחנו ניתן לכם את כל האנשי קשר שלנו בסין, והמחסנים בארצות הברית, והספקים, וחברות שליחויות, וחברות שעושות את תהליך הבדיקה, אנחנו נקשר אתכם לכל האנשים שאנחנו עובדים איתם, כדי להקל עליכם את כל העבודה. כל מיני כלים ותוספים לדפדפן, שיעזרו לכם תוכנות, נמליץ לכם על מה שאנחנו עובדים, אתם יכולים להקשיב להמלצה שלנו או לא, יש הרבה מאוד כלים, חלקם בתשלום, חלקם חינמים, אנחנו נגיד לכם מה אנחנו עובדים ואתם תחליטו מה אתם רוצים להשתמש בו. קבוצת פייסבוק, ראיתם את הקבוצה מקודם, אנחנו פעמיים בשבוע גם מפרסמים שם מוצרים שאתם יכולים להעתיק, בואו ניכנס פה סתם לקבוצה שתוכלו לראות מה, בואו נראה אם לא סגרתי את זה, זאת הקבוצה, זאת הקבוצה, אתם רואים, אריה כל פעם מפרסם כאן, למשל 100 אתרים שאתם יכולים למצוא בהם מוצרים לדרופ שיפינג, זאת הרשימה, שאלות שאנשים שואלים, תוצאות, אנשים בעצם מחליפים כל הזמן, יש פה הרבה מאוד מידע שיכול לעזור לכם להצליח כאן. אנחנו נעשה מפגש פרונטלי, ששם ניתן לכם עוד טיפים, תבואו אלינו, ניתן לכם הרבה מאוד טיפים שיעזרו לכם, לדעתי המפגש הוא בשבועיים הקרובים, ששם אנחנו נפגוש אתכם פנים מול פנים, ניתן לכם טיפים, מי שצריך קצת עזרה או קצת מיקוד יקבל, תכירו אותנו גם, נכיר אתכם, זה מפגש שהוא מאוד מאוד חשוב, גם סדנה לפרייבט לבל, ותמיכה, יש לנו תמיכה באמת, אני יכול להגיד, אין לי בעיה לעוף על הצד התמיכה שלנו, התמיכה שלנו באמת הכי טובה שאני מכיר היום בקורסים, יש לנו מדריכים שבכל זמן שאתם צריכים, אתם נכנסים לאתר, לוחצים על הכפתור צור קשר עם מדריך, משאירים את הטלפון, וחוזרים אליכם ועונים לכם, ובאמת יש לנו תמיכה טלפונית אישית, אין דבר כזה באף קורס, ואנחנו יודעים שאנשים מתקשים, אנחנו יודעים שאנשים הולכים להשקיע כסף, מי שעושה פרייבט לבל, הולך להשקיע כסף מהכיס, וחשוב לנו לתת לכם באמת את התמיכה המקסימלית שאנחנו יכולים לתת. 200, מה צריך בשביל הקורס? ידע בסיסי באנגלית, אתם חייבים אנגלית, מי שלא יודע בכלל אנגלית לצערי זה לא יתאים לו, אתם לא צריכים את זה כשפת אם, אבל חשוב שתכירו אנגלית. בשלב הראשון אתם צריכים להשקיע לפחות שעתיים
כי אין מה לעשות, זה עסק לכל דבר, ואתה צריכים לבוא גם בראש של עסק, שזה כבר סעיף 3, מי שבא פה בשביל להרוויח כסף, קצת או הרבה, זה לא בשבילו. אנחנו מלמדים אתכם כאן מקצוע לכל דבר, אנשים משלמים היום 100-200 אלף שקל לתואר 3 שנים באוניברסיטה, שזה בסדר, אבל אף אחד לא מצפה שהם מסיימים את התואר, להרוויח ישר כסף, אז כאן אני לא אומר לכם תחכו 3 שנים, אבל תחסו לזה לכל עסק, זה טוב למי שבא ורוצה ללמוד מקצוע, ומבין שגם עוד 5-10 שנים, זה רק יתפתח, והמיומנויות שהוא ילמד היום, הם יהיו שוות לו הרבה מאוד כסף, גם בשוק כשכיר, גם כעצמאי, וגם כמובן בתור ביזנס, כמו שהראיתי לכם כאן. מי שרוצה לעבוד במודל הפרייבט לבל, צריך בין 2,000 ל-3,000 דולר השקעה, מי שרוצה להתחיל ישר בפרייבט לבל, גם זה כסף שצריך, מי שמעדיף להתחיל במודלים האחרים, לצבור כסף ואז לגדול, גם אפשרות. מבחינת המחיר, אנחנו מוכרים את הקורס, הוא 6,950, 6,950, אנחנו עושים פה מחיר מיוחד של 6,200 להיום, כל עוד אנחנו כאן בוובינר, ששוב, אתם נכנסים, אתם מקבלים גישה לכל החיים, לחומרים שלנו, ולכל המודלים, יהיו וובינרים כמו עכשיו, רק קבוצות קטנות יותר, שתוכלו לשאול שאלות, בכל הנושאים שעברנו עליהם, גם על דרופשיפינג, אנחנו עושים וובינרים שבהם אני מראה לכם, ממש, איך אני מוצא מוצרים, נגיד לדרופשיפינג, אנחנו עושים את זה ביחד, בדיוק מה שאני עושה, אני מראה לכם מה אני עושה, כדי שתוכלו להבין איך זה עובד, וזה לא רק תיאוריה, אנחנו עושים וובינר, אתם אומרים לי מילת חיפוש, ואני מתחיל להראות לכם איך אני מוצא שם מוצרים, אנחנו עושים את זה מדי פעם, אנחנו עושים וובינרים על FBA, על פרייבט לבל, אבל יש כאן באמת בונוס מיוחד, וזה משהו שהוא מאוד חשוב, תוכנית המנטורין. יש לנו במשרד לפתח תקווה, וחשוב לנו לתת לכם תמיכה עוד יותר אישית, אחרי כל מה שאמרנו לכם עכשיו, ולכן כל מי שיצטרף עכשיו בוובינר לקורס, יצטרף לתוכנית המנטורים, ששם יהיה לנו מומחה למסחר באמזון, שנמצא במשרד, אתם תבואו עם הרשימות מוצרים שלכם, אתם תבואו עם המוצר שלכם אחרי שתייצרו אותו, והוא בעצם יהיה מישהו פנים מול פנים שתוכלו לשבת איתו, והוא יגיד לכם איזה מוצר ללכת, איך לקדם אותו, מה לשים לב, יעבור על הדף מחירה שלכם, באמת מישהו שיושב איתכם אחד על אחד, ועוזר לכם לקדם את המוצרים. אני יודע שכבר כמה מהתלמידים שלנו כבר היו שם, קיבלו הרבה מאוד ערך, זה אנשים שנרשמו בוובינר הקודם, לפני חודש וחצי, אז אנחנו פותחים את זה שוב פעם, כי ראינו שזה באמת תרם, ואנשים שקיבלו את הבונוס הזה, באמת התקדמו הרבה יותר מהר, אז כל מי שיצטרף עכשיו בוובינר לקורס, יקבל את הבונוס הזה, שתכף אמיר ירחיב על זה יותר. מה כולל תוכנית המנטורים? מפגש אחד על אחד עם מומחה למסחר באמזון, אם אתם גרים רחוק, או שלא בא לכם לבוא לפתח תקווה, בצדק אגב לדעתי, אבל אתם יכולים להתחבר בסקייפ, אנחנו נבדוק את החשבון שלכם, ובעצם כל מה שאתם צריכים בייצור מותג פרטי, יהיה בן אדם שילווה אתכם, יהיה לכם את הטלפון שלו, והוא יוכל לעזור לכם עד שיהיה לכם את המוצר. רק התוכנית הזאת אנחנו מוכרים את זה ב-4,900 בנפרד, לאנשים שכבר סוחרים באמזון, כאן אנחנו מביאים לכם את זה בחינם. לגבי הצטרפות, מי שרוצה להצטרף, כאן יש עוד פרטים על הקורס, מי שרוצה להירשם וירשם עכשיו, אתם יכולים להירשם בכרטיס אשראי עד 12 תשלומים, או בפייפל, יש לכם גם הנחה בפייפל, לדעתי, או כנסו, יש פה את הפרטים, אתם יכולים להירשם מכאן. מי שמעדיף לעשות את טלפונית, או שיש לו שאלות, או שהוא לא בטוח, או שמתלבט, תתקשרו לאחד הטלפונים, יש טלפון של עדן, בן ואמיר, שהם יעזרו לכם להירשם, או יענו לכם על שאלות, או אם יש לכם איזושהי בעיה, הם יעזרו לכם. בן, אתה צודק, תן לי את המספר שלו. יש כאן, אני רואה שכבר מתחיל עומס, אני אוסיף כאן עוד מספר טלפון. בן, תרשום לי רגע את המספר, כדי שאני אוסיף את המספר של אבירם. עכשיו, חשוב מאוד, אני יודע שחלקכם מתלבטים, ולא יודעים, ולא בטוחים. כל מי שיצטרף לקורס יקבל 14 ימי אחריות. אם אתם נכנסים לקורס ואתם רואים שזה לא בשבילכם, או שסתם עבדתי עליכם ואני לא יודע מה, אתם יכולים תוך 14 יום לקבל החזר מלא, ולקבל החזר על הכסף שלכם. אין לנו שום רצון להחזיק אתכם בכוח, או לעבוד עם אנשים שלא באמת שמה. אז מי שמתלבט, יש לכם 14 יום אחריות. אני אוסיף לכם פה עוד מספר טלפון, כי אני רואה שבאמת יש עומס על הקווים, ותכף, אתם יודעים מה, רגע, אני אעלה שנייה את אמיר. אני רוצה להעלות פה באמת את אחד המשווקים האינטרנטיים הגדולים בארץ, אמיר פטיטו.
הוא כבר משהו כמו 10 שנים לדעתי מתעסק בשיווק באינטרנט, אחד מהאנשים שהקים את האקדמיה, יש לו הרבה מאוד עסקים אינטרנטיים, ואני רוצה להעלות אותו, אז אמיר, תגיד לי אם אתה כאן. שומעים אותי? תעדכנו אותי ששומעים אותי? מעולה, אני משאיר כאן עוד טלפון, כי אני רואה, כי רושמים לי פה שיש פה עומס על הקווים, אז אני משאיר פה עוד טלפון למי שרוצה להירשם. מעולה, אז דבר ראשון, ערב טוב חברים, תודה רבה לאוריאל. אני שומע את אוריאל כבר שנים וכל פעם באמת נהנה מחדש, אז תודה ככה על ההדרכה ועל ההסבר. אני אגיד לכם משהו ככה ברמה באמת היותר אישית מעבר לרמת הקורס. תבינו, כל מי שאני באמת חוקר ולומד את כל התחום של קניות אונליין, רואה את הגידול בשנים האחרונות. ואני יכול להגיד לכם שאני בעצמי שנים מתעסק בו במסחר אונליין, בקניות אונליין, במסחר אלקטרוני, ורואים שפשוט משנה לשנה העולם הולך לשם. עכשיו, לפני שאני בכלל מדבר על הקורס, תבינו שאתם לומדים פה מעבר לבוא ולעשות פה כסף, אתם לומדים פה מקצוע. אוקיי, אנשים באמת הולכים, אני ביניהם, שורפים הרבה מאוד שנים על אוניברסיטה, והם באמת לומדים דברים שהרבה פעמים אין להם באמת ערך אמיתי. לפעמים כן, לפעמים לא, יש הרבה מקצועות שפשוט אין להם ערך אמיתי, שאנשים מסיימים את התואר, ואני חברים שסיימו את התואר, והולכים מרוויחים 6 ו7 ו8 אלף שקל בחודש. ומעבר לכל הדברים בעצם שאוריאל מלמד אתכם, תבינו שאתם לומדים פה מקצוע. החברות, ובאמת היום כל גוף גדול, והרבה גם גופים קטנים בזמן האחרון, צריכים אנשים שיש להם רקע במסחר אלקטרוני, שיש להם רקע במסחר באמזון. ומעבר לכל הדברים שאתם יכולים לעשות בעצמכם, בעצם זה שיש לכם כוח מאוד מאוד גדול, שאתם יודעים דברים שאחרים לא יודעים, בתקופת זמן הזאת, רק זה שווה הרבה מאוד כסף. כלומר, עכשיו אנחנו לא הולכים ללמד אתכם פה איך לפתוח חנות ולעשות כמה דברים קטנים שיביאו לכם. הקורס הזה, באמת מי שכבר עובד איתנו יודע, זה לדעתי הקורס הכי מקיף בישראל. הוא כולל כל כך הרבה מודלים, כולל כל כך הרבה דברים, הוא מתעדכן באופן כל כך קבוע, שכל מי שרוצה באמת קצת להצליח ומוכן להשקיע, אנחנו ניתן לכם את כל מה שצריך. עכשיו, חשוב, אני רואה תוך כדי כבר כמה חבר'ה שמצטרפים אלינו, אז דבר ראשון, ברוכים הבאים לאלה שהצטרפו. אוריאל דיבר על משהו שמבחינתי הוא קלף מאוד מאוד חזק לכל מי שבאמת החליט כבר לעשות הצעד. הוא דיבר על תוכנית המנטורים. תוכנית המנטורים מוביל בחור בשם יגאל. יגאל הוא המנטור שלנו, הוא אגב הבחור שמנהל לי את החנויות שלי. בן אדם סופר מקצוען, יודע לעבוד, באמת עבד הרבה מאוד עם בעלי עסקים, עבד הרבה עם פרטיים, מקצוען על. אני יכול להגיד לכם ששעת ליווי של יגאל עולה יותר מ1,000 שקל. יגאל לרוב לא לוקח ליוויים אישיים, ובאמת שבנינו את התוכנית הזאת, אחד מהכלים הראשונים שנתנו, אמרתי אני רוצה לתת לקבוצה קטנה של אנשים שמקבלת החלטה מהר, יתרון לא הוגן על השאר. למה יתרון לא הוגן? כי אני יכול להגיד לכם ששעתיים של פגישה עם יגאל, ואתם תראו את זה מהר מאוד בקבוצה שאני מצרף לכם, שיש שם כבר חבר'ה שבקורס הקודם שלנו, במחזור הקודם, שעתיים עם יגאל נותנים לכם בעצם דברים שאתם בשבועיים, בשלוש, בחודש של עבודה, לא תמיד תלמדו בעצמכם. למה? כי זה בן אדם שבא עם הרבה מאוד ניסיון, ואני רואה באמת שאנשים נותנים לו להעיף מבט על חנות, לפעמים ב10 דקות הוא יכול לשנות להם את כל התפיסה. אוקיי? אז אנחנו נתנו גם במחזור הזה, כמו במחזור הקודם, הרבה מאוד ביקשו, נתנו ל-20 הראשונים שהצטרפו, זה כמובן יהיה אך ורק בוובינר, כי אנחנו עם הכמות שהאנשים שהגיעו לוובינר, אני מניח שזה יסתיים אפילו לפני, 20 האנשים הראשונים שהצטרפו דרך הוובינר יקבלו את התוכנית ליווי, שזה פגישה, מי שצריך כמובן יותר מפגישה, אנחנו גם לא ניתן לו פגישה נוספת, אם זה קצת טלפוני בין לבין, אם זה סקייפ לאלה שגרים רחוק, או לאלה שגרים בחו"ל. אני אומר לכם, אם אתם חושבים על זה, ואם אתם מתלבטים, אל תדחו. יש פה את הטלפונים של עדן ושל בן ושל אבירן, אני כרגע פחות זמין, אני רואה שכבר כמה מתקשרים אליי, אז עדיף להתחיל עם השלושה הראשונים האלה. תירשמו ואל תחכו, אוקיי? כי זה קריטי. עכשיו, עשינו פה משהו שלעולם לא עשינו בקורסים שלנו, אנחנו חושפים אתכם להרבה מאוד תכנים מאוד מאוד
מאוד מאוד יוקרתיים, להרבה דברים שהם בעצם אנחנו לא אוהבים לחשוף לאף אחד, ואנחנו נתנו פה 14 יום אחריות. כלומר, אנחנו נותנים לכם את כל הערך שלנו. אורן, המיקרופון שלך פתוח. עדן. עוד מעט אורן יצא. עדן, תשתיקו את המיקרופון בבקשה. אוקיי, מה? רגע, איך את מסגרת? אוריאל, תשתיק אותם. אוקיי. אני השתקתי אותו. סליחה חברים, עוד מעט יעלה איתנו אורן גולדברג. אורן זה לדעתי אחד מעשרת הסוחרים הגדולים היום באי-ביי בישראל, גם באמזון יש לו חשבון מאוד מאוד גדול, אז עוד מעט הוא יעלה וייתן לכם את הטיפים שלו. אז לגבי 14 יום אחריות, מה שהתחלתי לדבר, אתם מקבלים פה גישה לחומרים מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד יוקרתיים, לתוכנות שלנו, לליווי שלנו. עכשיו, אנחנו קיבלנו החלטה שאנחנו מעדיפים לעבוד אך ורק עם קהל שהוא נורא נורא איכותי. אוקיי, אוריאל, תגדי להם בבקשה את השקופית שלהם יותר נוח לראות. לעבוד עם קהל מאוד מאוד איכותי. עכשיו, אם החלטתם מכל סיבה שהיא, אחרי 14 ימים, ברגע שהצטרפתם שזה לא מתאים לכם, אנחנו לא רוצים אתכם בכוח, תשלחו לנו מייל, קחו את הכסף בחזרה. אוקיי? זה משהו שהוא בעצם פורץ דרך, אף אחד לא עושה את זה בתחום שלנו, לא בתוכניות הליווי. אז יש גם 100% ביטחון. אוקיי? עכשיו, בסופו של דבר, יש פה באמת הרבה מאוד אנשים, אני רואה מעל 200 איש נשארו איתנו, אני יודע שהטלפונים לא מפסיקים לצלצל, אני רואה שגם אצלי. אגב, חברים, אם אני לא עונה למישהו, זה לא... תשלחו לי פשוט SMS או שאלה ספציפית ואני אעזור, אבל כרגע פשוט תדברו עם שלושת החבר'ה הראשונים שמופיעים כאן. עכשיו, אני רוצה לדבר איתכם, אוריאל קצת הגזים 10 שנים, אבל אני אותו סוגר 6 שנים בעולם האינטרנט, בעולם האינטרנט כפול טיים, עשיתי קצת אינטרנט לפני, אבל היום אני כמעט 6 שנים עצמאי במשרה מלאה מהאינטרנט, אוהב את זה, מרוויח טוב, אני מאוד אוהב את הסדר יום שלי, יצא לי לעבוד תקופות ארוכות גם בחו"ל, גרנו בתאילנד כמה חודשים והפעלנו את העסק משם, שזה היה דבר מדהים בפני עצמו, אבל אני רוצה לדבר איתכם על משהו באמת שיותר ייגע לכל אחד מכם באופן אישי. הדבר הכי חשוב בשיווק באינטרנט, במסחר אלקטרוני, הוא לדעת לעשות את השקל הראשון באינטרנט. אוקיי? אני לעולם לא אשכח את השקל הראשון, זוכר עשיתי עמלה על איזה משהו שמכרתי והרווחתי 50 שקל, אני לא יכול להסביר לכם איזה אושר חוויתי, איזה התרגשות. עכשיו, אני בטוח שיש פה הרבה אנשים שכבר עשו קצת כסף, ויש פה באמת הרוב הגדול שעוד לא עשה שקל באינטרנט. אוקיי? המודלים שאנחנו מלמדים אתכם, הדרופשיפינג וה-FBA, בעזרת הליווי האישי שלנו, אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד אנשים בחודש הראשון או בשבועיים הראשונים הולכים לעשות פה כסף. זה לא כסף גדול, אבל הם הולכים לעשות כמה עשרות דולרים, חלקם יעשו כמה מאות דולרים. אוקיי? למה זה חשוב? כי עשית שקל אחד, הבנת שזה אפשרי. הבנת שאתה יודע לעשות את השקל השני, השלישי, ולאט לאט זה הולך גדל לכמה מאות דולרים, וכמה אלפי שקלים ואלפי דולרים, ואני רואה היום באמת הרבה מאוד אנשים שאנחנו בקשר איתם, אם זה בקבוצות או אם זה טלפונית, שבאמת לפני חצי שנה בא אליי, באמת עם אפס ידע בתחום האינטרנט, לא ידעו, חלקם לא ידעו אפילו מה זה אמזון, ובאמת אני זוכר את השקל הראשון שהם פרסמו, עשיתי 20 דולר, עשיתי 40 דולר, חלק מהאנשים האלה עושים 4 ו-5 ו-6 אלף דולר נקי כל חודש. אוקיי? זה לא כולם, יש כאלה שלוקח להם טיפה יותר זמן, יש כאלה שעדיין עומדים על כמה אלפי שקלים בודדים, אבל אני יכול להגיד לכם שזה קורה. עכשיו, במי זה תלוי? זה תלוי ב100% בכם. יש באמת, אני מדבר עם הרבה מאוד אנשים, אני מאוד אוהב לעזור, הרבה מאוד אנשים שואלים אותי, כמה כסף אני יכול להרוויח? אוקיי? עכשיו, באמזון, כמו בכל תחום בחיים, הכל מתחלק לשלושה תחומים, זה אגב משהו שאורן לימד אותי שבאמת זה תפיסה לחיים לדעתי שכל אחד מכם חייב לאמץ. יש 3 סוגי אנשים בכל תחום בחיים, אם זה באינטרנט ואם זה מחוצה. יש את האנשים שיכנסו, באמת יבואו, יהיו במאמץ הקל, לא יעשו יותר מדי דברים, חלקם יצליחו, חלקם בכלל לא יצליחו, ומהר מאוד יפרשו, יכול להיות שיעשו כמה גרושים. זה אנשים שבכל תחום בחיים פשוט יחשלו. זה לא משנה אם זה אינטרנט, או אם זה עבודה, או אם זה כל דבר אחר. לא יתאמצו יותר מדי, ופשוט מהר מאוד יפרשו וישימו את כל העולם לעם.
אוקיי? יש את הרוב הגדול של האנשים שזה הממוצע, שיבואו ובאמת אנחנו רואים את הממוצעים בקורסים, אנשים באים ועושים כסף נחמד, חלקם עושים 500, 600 דולר בחודש, זה נחמד, חלקם עושים 2,000, 3,000, 4,000 שקל בחודש, זה נחמד, זה בסדר, חלקם עושים טיפה יותר, אבל זה הממוצע, כלומר לעשות 1,000-1,500 דולר בחודש באמזון רווח, זה לא מיוחד, זה כלומר, זה טיפה עבודה, זה טיפה להשקיע, אבל הרוב הגדול של האנשים שעושים את הדברים הבסיסיים יגיעו לשם. ואם זה מה שאתם מכוונים, ואני יכול להגיד לכם שהרבה אנשים מאוד מאוד מרוצים, עוד 1,000-2,000 דולר בחודש אקסטרה בזמן הפענוי שלהם, זה הרוב הגדול, הממוצע, אם אתם מכוונים לשם, מעולה, מדהים, הכל בסדר גמור, אין שום בעיה. עכשיו, בכל תחום יש תמיד את העשירון העליון, אוקיי? ושם אני ממליץ לכם להיות. זה האנשים שאומרים, לא מעניין אותי כלום, אני הולך להיות פה מהחבר'ה הכי טובים, אני הולך להיות פה מהטופ. אני הולך להיות מהאנשים שעוד חצי שנה מהיום עושים 4 ו-5,000 דולר. ואני יכול להגיד לכם שאת האנשים האלה אני מזהה מהר בשיחה הראשונה, או בהתכתבות במיילים הראשונה, או הרבה פעמים על הצעד שהם עושים. זה אנשים שאומרים, לא מעניין אותי כלום, אני הולך להיות פה בטופ. אוקיי? לרוב זה אנשים שנרשמים ראשונים, לרוב זה אחד האנשים שגם הופכים אצלנו, נכנסים לתוכניות מנטורים שלנו, נכנסים להדרכה אצלנו אחרי זה. בסופו של דבר, מעבר אל הכל, זה החלטה. לכם נותר לעשות דבר אחד, אתם שמעתם כבר, אנחנו לא ממציאים פה את הגלגל. שמעתם על אמזון, אנחנו מלמדים פה שיטה שעובדת, לא רק אצלנו, אלא עובדת בכל העולם. אוקיי? אני לא מלמד אתכם עכשיו איזה טכניקה הזויה באינטרנט. אמזון עובד. אתם רואים את הכמויות, אמזון מוכרת בעשרות, לדעתי עברה גם את ה-100 מיליארד דולר מכירות שנתיות. הנתונים ברורים. לעשות כסף אפשר, ויש עשרות אם לא מאות אלפים שעושים את זה בעולם. עכשיו, תקבלו את ההחלטה. אוקיי? זה בסופו של דבר רק החלטה, אני עושה את זה בכל תחום שנכנס אליו. אני נכנס לתחום, אם זה בשופיפיי שנכנסנו להתחלה, אם זה הרבה מאוד תחומים אחרים שאני מתעסק גם מחוץ לאינטרנט, אני מקבל את ההחלטה להיות בין הטובים ביותר. אוקיי? אני יודע שאני הולך להיכנס לתחום, הולך להיכנס בו בכל הכוח. עכשיו, היופי בתוכנית הליווי, שאני לא אומר לכם לעשות את זה לבד. אני אומר לכם, חבר'ה, לכל אחד מכם יש ליווי אישי צמוד. אף אחד בישראל לא עושה את זה. יש לכם בעיה, תרימו טלפון, יש לנו צוות מדריכים שמבחינתי כולם בטופ העליון. כולם האנשים סופר מצליחים באמזון. תרימו טלפון, הם יעזרו לכם. יש לנו את יגאל, שהוא באמת מבחינתי אחד המנטורים הכי חזקים בישראל באמזון, שיושב איתכם אחד-אחד. לדעתי אנחנו קרובים עוד ל-20, לפי כמות ההרשמות שראיתי, אבל אנחנו עדיין לא שם, אז עדיין יש לכם אפשרות לתפוס את המקום. ב-20 אני סוגר את זה, 21, ברגע שבן אדם יירשם, הוא יקבל הודעה שתוכנית המנטורים נגמרה, עד תפספסו, כרגע זה עדיין פתוח. יש לכם פה באמת חבר'ה שידחפו אתכם, אם זה אריאל, ואם זה אוריאל, ואם זה אמיר בלכר, ובאמת הרבה מאוד אנשים שנותנים לכם את הנשמה, שמעסיקים פה צוות של עובדים, אם זה בישראל, אם זה בחו"ל, שיבואו לכם עם כל הנתונים הכי עדכניים, עם כל המוצרים הכי טובים. נותנים לכם עם דברים עם כפית לפה, רק תאכלו. אני יכול להגיד לכם, אם לנו היה את הדברים האלה לפני שנה, שנתיים, 3 שהתחלנו, המחזור שלנו כנראה, והרווחיות שלנו הייתה פי 2 היום. גם היום מאוד גדולה, אבל היא הייתה הרבה יותר גדולה, כי היינו חוסכים הרבה מאוד טעויות, והיינו מתקדמים הרבה יותר מהר. אוקיי, אז תעשו את הצעה, תרימו את הטלפון לאחד מהחבר'ה, שימו את הפחד בצד. אוקיי, אני מבין, באמת, אני חי את התחום הזה, אני כל הזמן מדבר עם אנשים, ואנשים באים ואומרים לי, תשמע, אני לא בטוח, אני לא יודע, אולי זה יקר, אולי זה לא מתאים לי, אולי אני לא אצליח. אז דבר ראשון, תוריד את הספק שזה לא יצליח. קודם כל, אם מתאים לכם, אם יש לכם אנגלית ברמה הכי בסיסית, ואתם יודעים לעבוד עבודה שוטפת עם מחשב, עם ג'ימל ופייסבוק ואינטרנט ברמה בסיסית, אין סיבה שלא תסתדרו, זה מאוד מאוד פשוט. אז זה לגבי מי שחושב שהוא לא יצליח, שזה לא מתאים לו. יש לנו ליווי אישי נורא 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 צמוד, אם זה במפגשים פרונטליים, אם זה במנטורים, בפגישות אישיות, אם זה בטלפון, אם זה בסקייפ, אם זה בפייסבוק, אם זה באתר חברים, שבאמת שדרגנו אותו לרמה הכי מדויקת, שיש לכם מפת דרכים שמסבירה לכם בצורה מאוד ברורה מה לעשות. הסיכוי היחיד שלכם לא להצליח, אני אומר לכם מראש, הוא לא לעשות. עכשיו, אם כל זה לא מספיק לכם, אני אומר לכם, קחו את הדבר הכי פשוט. אל תאמינו למה שאני אומר, תעשו את זה מבפנים. קחו 14 יום.
14 ימים של אחריות מוחלטת. תבדקו, תגידו לי, אחרי 14 יום, אמיר, זה לא מתאים לי, אף אחד לא יתווכח איתכם, יגיד לכם תודה רבה, המון בהצלחה, קחו את הכסף. אני רוצה פה חבורה של אנשים שבאו להצליח. אוקיי? אני יכול להגיד לכם, בלי קשר, עכשיו אנחנו עושים בדיקה עם החבר'ה מהמחזור האחרון, אני הולך לגייס 2-3 תפחים לשים אצלי, זה אנשים שיתחילו ממשכורת בסיס של 15,000 שקל ומעלה. כלומר, זה הסכום בסיס, כמובן פלוס בונוסים, פלוס הרבה דברים נוספים. זה מה שאני הולך לשלם, כרגע אני הולך למצוא 2-3 אנשים, אנחנו הולכים להגדיל את המשחק שלנו, ולהפיק אותם אצלנו. אוקיי? אז תבינו, זה אנשים שהתחיל, תבינו כמה כסף ידע בתחום הזה שווה. אוקיי? אם לפני 4-5 שנים, הרקע, אם היה לכם רקע חזק בגוגל או בפייסבוק, באמת יכלתם לקבל משכורות מאוד מאוד גבוהות כפרילנסרים או כעצמאים, מה שהיום כבר די פופולרי, וכמעט כולם היום יודעים קידום בפייסבוק, קידום בגוגל ובפייסבוק, זה הגוגל שלפני 5 שנים. יש לכם פה מקצוע. עכשיו, אחד מהדברים שאוריאל מלמד אתכם, זה לא רק איך בעצם לנהל עסקים וחברות, איך גם למצוא חברות. ויש לו חברה מאוד מצליחה, חברות פונות אליו, אבל למד אתכם גם גישה הפוכה, איך היום לפנות לחברות ולהציע להם את השירותים שלכם. אני יכול להגיד לכם שעוד חודשיים מהיום, מי שבאמת יתחייב לתהליך, ישקיע את כמה שעות בשבוע, עוד חודשיים מהיום יהיה במצב שיכול לנהל חנות לחברה. אני רוצה רק להעיר לגבי זה, שכבר יש לנו 2 תלמידים מהמחזור האחרון, חודש וחצי, שכבר הכנסנו אותם לחברה שלנו בתור, אני חושב, משלם להם, עדיין זה מתחילת הדרך, אבל אנשים שהכנסנו אותם אלינו, שהם הולכים ללמוד בדיוק את כל מה שאני עושה, ואחר כך אני מאמין שהם ימשיכו עם זה. אחד מהבחורים הוא נמצא בתאילנד, והוא מתכוון להגיע לארץ, והוא עובד איתנו כבר בחברה, והוא רואה גם את החברות האחרות שאנחנו עובדים איתן, החברות מאוד מאוד גדולות בארץ. אז כן, זה באמת מקצוע לכל דבר, שכל אחד מכם יכול להגיע לשם ולייצר את זה. אני חושב שכדאי גם שאני אתייחס לכמה שאלות פה, כמה דברים נקודתיים שפנו. כן. אז הילה, תדברי עם בן, או אבירן, או תדברי עם אחד מהאנשים, או עם עדן, והם יעזרו לך בשאלה הזאת הספציפית. לגבי, אוקיי, אני רואה פה לגבי המחיר, חשוב שתבינו. נכון, המחיר הוא לא 1,000-2,000 שקל, אבל צריכים להבין שהסיבה היא שאתם מצטרפים אלינו למשהו שהוא ארוך טווח, הוא בעצם כל עוד אנחנו בתחום, אתם ממשיכים לקבל מאיתנו תכנים. אין משהו, אין אף אחד אחר שמציע דבר כזה. אנחנו עוד חצי שנה יצא משהו חדש, יצא עוד משהו, אתם תקבלו מאיתנו עוד ועוד ועוד תכנים, כל עוד אנחנו בתחום. אמרתי לכם, יש לנו תלמידים שנמצאים 2 אצלנו בקורסים ומקבלים עדיין תכנים. אז מי שרואה את עצמו באמת נכנס לזה כמקצוע, לטווח הארוך, מבין את הפוטנציאל שיש כאן, ומוכן, יודע שלפעמים גם הוא ייפול, ולפעמים יהיה לו קשה, אבל הוא מבין את הפוטנציאל, הוא מבין שזה מקצוע של העתיד, הוא מבין שכל הקניות הולכות לאונליין, וזה לא משנה גם, אחרי שאתם תלמדו לעשות את זה באמזון, תדעו לעשות את זה גם באיביי, וגם בישראל, וגם איפה שאתם רוצים, כי העקרונות הם אותו מעקרונות. אז מי שמבין את זה, מבין שהוא נכנס לנו לתהליך ארוך טווח, ואנחנו גם מבינים שזה לא תהליך שבאמת אפשר לעשות אותו. היינו יכולים לעשות קורס של חודש, חודשיים, כמו הרבה קורסים אחרים, לעשות לכם 8 מודלים, לפתוח אחרי כל שבוע מודל, ולהגיד לכם אחר כך לכו הביתה. זה לא מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מאמינים בזה, זה פשוט לא העולם, העולם משתנה, והראיתי לכם פה מקודם, ואני יכול לחזור ולהראות לכם, אנשים עשו כסף באמת בחודש הראשון, בחודשיים הראשונים, אין אף דבר כזה, אין אף שיטה אחרת כזאת שאני מכיר, אין אף קורס כזה שעושים את זה בצורה הזאת. מי שירצה אחר כך להמשיך ולהתפתח אצלנו בחברה של אמיר או בחברה שלי, אנחנו תמיד מחפשים אנשים שהם טובים, אנשים עם מוטיבציה. אני יכול להגיד לכם שיש לנו חייל בודד שהוא משרת בצבא, הצטרף לפני חודש וחצי, והיום לדעתי או השבוע, המוצר הראשון שלו כבר באוויר, הפרייבט לבל, בחור מאוד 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 מוכשר, שעובד כבר עכשיו על המוצר השני שלו. ושוב, כאלה אנשים אנחנו רוצים אנשים שאומרים, אנחנו רוצים לשנות את החיים שלנו, אנחנו רוצים להיכנס לתחום, ומבינים שזה לא עניין של חודש-חודשיים, כי אין מה לעשות, כי אני יודע שיקח לכם הרבה יותר, ייקח לכם זמן, עד שתבנו את העסק, ואני רוצה להיות איתכם, ואני רוצה שהצוות שלנו, והמדריכים שלנו, והמוקד שלנו, וכל הצוות הגדול, יהיה איתכם לאורך כל הדרך. אז זה לגבי זה. אני רוצה לומר משהו קטן על המחיר, באמת, שוב, אני חי את התחום הזה באמת כמה שנים טובות, ואני מדבר באמת עם הרבה אנשים כל יום.
אני יכול להגיד לכם משהו אחד, תראו, אנחנו לא מציעים פה, יש הרבה קורסים אינטרנטיים מצוינים, חלקם אגב של חברים, חלקם של אנשים שאני מאוד מאוד מעריך, שמוכרים במחירים דומים, קצת יותר יקרים ממה שאנחנו מציעים היום את התוכנית ליווי. אוקיי, אבל רובם הגדול לא נותן ליווי אישי טלפוני צמוד. אוקיי, או לא נותן ליווי שהוא כולל גם מפגשים וגם אונליין, וגם בעצם מדריכים שעובדים איתכם אחד על אחד, וגם פגישות אישיות. תוכניות ליווי מהסוג הזה בארץ מתחילות ב-15,000 שקל ומעלה. אוקיי, אני לא מדבר איתכם על עוד קורס אינטרנטי, אני לא נותן לכם גישה לסדרת סרטונים, ואומר לכם חבר'ה, תודה רבה, בהצלחה. יש פה צוות מאוד מאוד גדול, שמעבר לכל ההדרכות אונליין נותן לכם תמיכה לאורך כל היום. יש לנו מדריכים שאנחנו פשוט פורסים אותם לאורך כל שעות היום, חבר'ה שמדריכים בבוקר, בצהריים, בערב, האנשים שזמינים לכם, פגישות במשרדים, כלומר אנחנו נותנים לכם כל מה שאתם יכולים רק לחשוב עליו שאתם צריכים, אנחנו נותנים לכם. זו תוכנית ליווי מאוד מאוד מקיפה. עכשיו אני אהיה איתכם אמיתי, כן יש אנשים ש6,000 שקל יכול טיפה להישמע להם יקר. חבר'ה, אנחנו נותנים לחלק את זה ל-12 תשלומים, זה 500 שקל בחודש. קחו את העסק ברצינות, מהר מאוד אתם מחזירים את הקורס הזה. מהר מאוד. למה? כי כמו שאוריאל אמר, דבר ראשון, כן, המטרה היא לבנות עם הזמן private label, ובאמת להביא מוצרים משלכם, שירוצו מאוד חזק ותקעו. אני יכול להגיד לכם שיש בקרים שהיינו קמים עם 20, 30, 40 מחירות בבוקר, מדהים, לא עשיתי כלום בלילה, המוצר כבר רץ, המוצר מקודם ונמכר מדהים. אבל אני לא מדבר אפילו על השלב הזה, אני מדבר על השלב הראשון. חבר'ה, אנשים עושים פה כמה מאות דולרים, חלקם גם כמה אלפי שקלים כבר בחודש, חודשיים הראשונים. לא כולם אמנם, אבל מי שבוחר לעשות FBA ודרופשיפינג ברצינות ועושה את זה כמו שצריך, מהר מאוד מחזיר את ההשקעה, או מהר מאוד מכניס פה כסף. אוקיי? אז אל תתרגשו באמת מהמחיר, זה יחסית לתוכניות ליווי בתחום, באמת מי שמכיר, 15-20 אלף שקל ומעלה, זה התוכניות ליווי שמציעים היום בתחום. אוקיי? בואו נעלה קצת על שאלות, אני רואה פה הרבה שאלות, אוריאל, אתה להתחיל טיפה? כן, רגע, ראיתי פה פשוט משהו, נועה, לגבי, נועה מאוס, תתקשרי לעדן, אני השארתי לה לגבי מה שרשמת לי, תתקשרי לעדן והיא תעזור לך, ותתקשרי אליה עכשיו והיא תעזור לך בבעיה שלך. אם עדן לא עונה, בבקשה להתקשר לבן ואבירן, כי אני רואה שעדן כל הזמן בשיחות, היא לא עונה, תשלחי לה אס-אמס, אם מקסימום תחזור אלייך. אוריאל, שים גם את האימייל שלי פה, האם לבן אדם יש ספציפית משהו שלא יסתדר, אתה יודע מה, שים את המייל של עדן, הכי קל, שיצטרך לחזור על המון. עדן, תרשמי לי את המייל. אני אשלח את המייל שלך. אוקיי, בוואטסאפ. אוקיי, שאלה על הקורס, איך הוא פעול. תראו, ברגע שאתם מצטרפים, אתם תקבלו גישה כבר לכל המודלים, אתם תקבלו גישה לאתר, וכל אחד יוכל לבחור בעצם, הוא מתחיל מה-Private Label או מתחיל מהמודלים האחרים. יש שם גם הקלטות של השיעורים שעשינו בחודש וחצי האחרונים, שתוכלו לראות אותם כבר מעכשיו, זה גם יתרון שנכנסים, ומעכשיו והלאה, פעם בשבועיים בממוצע, אנחנו עושים וובינר, שזה בעצם שיעור ששם אני מדגים לכם, חי, מה אני עושה, איך אני מוצא מוצרים, אנחנו עונים לכם על שאלות ותשובות, בעצם הכל אונליין, כמו שעשינו עכשיו. מי שעובר למסלול של הפרייבט, ברגע שאתם מתחילים לעבור לפרייבט לבל, אתם פשוט, כל מי שנמצא כאן עכשיו, זה רלוונטי למי שנמצא כאן, אתם מתאמים דרך האתר פגישה עם המשרד שלנו, ואז אתם באים עם הרשימה אחרי שהבאתי לכם קובץ עבודה מדויק מה לעשות, ועובדים ישר מול יגאל המנטור לייצור המוצר, וגם בתחום של הפרייבט לבל יהיו הדרכות. אז בעצם אתם יכולים להתחיל כבר עכשיו, אתם לא תלויים בנו, כל אחד יכול להתקדם בקצב שלו, כל שאלה שיש לכם, יש לכם כפתור באתר, צור קשר עם מדריך, אתם משאירים לטלפון שלכם, ויחזרו אליכם, יש לנו את הקבוצת פייסבוק שהיא מאוד מאוד פעילה. אז אין בעיה, אין בעיה מהבחינה הזאת. עוד שאלות חברים, עוד דברים שחשוב לכם לפני ההרשמה, כולם יקבלו, כל מי שירשם יקבל עד מחר בבוקר גישה כבר לקורס, ויוכל להתחיל לראות את הסרטונים ולהיכנס לקבוצת פייסבוק שלנו. חברים, עוד שאלות? עוד שאלות חברים? אני רוצה, יש פה כמה שאלות ששלחו לי גם לפני. לא, בוודאי שאנחנו מסבירים. אנחנו מסבירים לכם את הכל מההתחלה, אתם לא צריכים שיהיה לכם חנות.
אריאל, דבר איתי אחר כך, הכל מוסבר. חברים, אנחנו גם לא תושבי ארצות הברית, אנחנו כולנו מישראל, אתם לא צריכים להיות בארצות הברית בשביל לפתוח את העסק. הכל יוסבר לכם מההתחלה עד הסוף, תאמינו, יש קרוב לא קרוב, יותר מ100 סרטונים באתר, וזה רק גדל וגדל כל הזמן, זאת אומרת, הכל מהצעד הראשון לפתוח חנות, יהיה לכם, תתעקעו בקושי, תפנו לתמיכה והם יעזרו לכם ויתחברו אליכם, הכל מופיע, אין לכם מה לדאוג. כן זוהר, אנחנו עוזרים מההתחלה, שוב, אם יש לך עוד שאלות, אתה יכול להתקשר לאחד האנשים האלו. לגבי המדבקות, אני שלחו לי כמה אנשים, אני רק רוצה, כנראה שלחו לי מהמייל, יש פה כמה אנשים שאני רואה שפשוט רצו להירשם ולא עבר להם הכרטיס אשראי, אם זה מבחינת מסגרת, אם זה מבחינת בעיה. כמו שאמרנו, ברגע שהוובינר מסתיים, באמת אני רואה פה עוד הרבה אנשים ואני שמח, ברגע שהוובינר מסתיים, אנחנו ממש עוד רגע לדעתי אנחנו נגיע כבר ל-20 אנשים, אנחנו סוגרים את תוכנית המנטורים בסוף הוובינר. זו תוכנית מאוד מאוד קטנה, מאוד מאוד מצומצמת, איגל לא יכול להכיל יותר מזה, בגלל זה אני אומר, מי שמתאים לו ובאמת רוצה לרוץ, אנחנו ממליצים עכשיו, לא עבר לכם האשראי, היה לכם בעיה בהרשמה, כל בעיה כזו או אחרת, תנסו את אחד בשלושת החבר'ה פה, עדן, בן או אבירן. שחר, תרים טלפון אם הם לא עונים, תשלחו להם SMS, הם במקרה הכי גרוע ינסו למצוא איתכם פתרון זמני עד מחר, עד מחרתיים. אם אתם רוצים להצטרף, אל תיתנו לבעיה של המסגרת או של משהו כזה או אחר, אנחנו נבוא לקראתכם ונראה, נמצא איתכם כל פתרון שצריך, אז זה בקטע הזה. ומי ששאל לגבי מחר, אנשים רשמו לי, אני רוצה להירשם מחר, כמובן אתם יכולים, וכל התנאים עדיין נשמרו, חוץ מהמנטורים, תבינו, המנטורים זה לא חלק מהקורס, הקורס בפני עצמו הוא קורס מאוד מאוד מקיף, אוקיי? הוא כולל ליווי טלפוני וכולל ליווי בסקייפ וכולל שתי פגישות פרונטליות, שתי מפגישים פרונטליים בקבוצה, הוא כולל את כל מה שאתם צריכים. המנטורים זה בונוס מאוד מאוד יוקרתי שהחלטנו לתת למי שבאמת, כמו שאנחנו אומרים, לאלה שמחליטים מהר ולאלה שרוצים לרוץ בכל הכוח. אז אם אתם רוצים את המנטורים, כן, מצליחנים מקבלים החלטות מהר, קבלו את ההחלטה, או לפחות תרימו טלפון לאחד מהחבר'ה שיעזרו לכם לקבל את ההחלטה, ואנחנו ככה גם נמשיך, נהיה פה לפחות עוד כמה דקות כדי לעזור לאחרונים, עד שאנחנו נגיע ל-20 איש, אנחנו אותו נגיע ואני אעדכן ברגע שנגיע ל-20, שנדע מתי המנטורים ייסגר. כן, אורי, אתה יכול להמשיך. רוי, אם אתה נרשם, האם לאשתך יהיה גם גישה? כן, תדבר, אל תירשם, אבל באשראי תתקשר לאחד האנשים האלו, ואני אשאר להם שגם לאשתך תקבל את הגישה, הכל בסדר. אוקיי, ניסים, תשאיר את הטלפון ואני אדאג שיחזרו אליך. עידו, תשאל את השאלה שוב. לגבי המדבקות חברים וכל הדברים הטכניים, יש לנו מחסן בארצות הברית, יהיה לכם השלכות מאוד מסודרות, תוכלו להתנהל איתם בעברית, והם יחסכו לכם הרבה מהכאב ראש, אתם פשוט שולחים להם, מדפסים את ההנחיות מאמזון, שולחים להם, הכל בסדר. לא הבנתי את השאלה שלך, שוב, אנחנו נותנים לכם את כל החומרים, וכל אחד מחליט לעבוד איך שהוא רוצה. אז רוי, תתקשר, כל מי שהיה לכם בעיות, מי שלא הצליח לתפוס אותנו, שוב, אני יודע שהטלפונים עמוסים, תשאירו טלפון ואני אדאג שיחזרו אליכם, ותעשו את זה עכשיו. מה עוד? חברים, עוד שאלות, עוד דברים שחשוב לכם לדעת, זה הזמן. כמה זמן הקורס, אני שוב חוזר, יהיה לכם תמיכה אינטנסיבית יותר ב3 חודשים הראשונים, אבל אתם ממשיכים להיות איתנו, לקבל מאיתנו חומרים ותכנים, כל עוד אנחנו בתחום. אחרי 3 חודשים לא תצטרכו אותנו, סביר להניח כבר תדעו לעשות את הכל לבד, אין פה, לא צריכים פה להיות פה גאונים. אחרי 3 חודשים כבר יהיה לכם את המוצר. מי שבכל מקרה, יש אנשים שעובדים לאט יותר, והתעכבו עם המוצר, אנחנו לא נספור לכם את זה בדיוק, וירצו לייצר את המוצר שלהם רק ב3 חודשים הבאים, אז אין בעיה, אנחנו נעביר אתכם גם למחזור הבא, שתוכלו לעשות את זה שוב, אנחנו רוצים שכולם יצליחו, ואנחנו גם מוודאים שכולם מצליחים, אז כל מי שירצה, הזמן הוא לא פקטור פה, אנחנו איתכם כל הזמן, כי אנחנו גם כל הזמן מצרפים, פותחים עוד תכנים, מצרפים תלמידים, אז אתם תמיד יכולים גם להתקדם למחזורים הבאים, אין שום בעיה. כל האנשים שנרשמו כבר, אני רואה שרשמתם, תקבלו מייל עד הבוקר, ותוכלו לקבל גישה. בשבוע הבא, לדעתי כבר יש את השיעור הראשון,
ענת, כמה זמן הקורס? שוב, עניתי על זה כרגע. סרטונים, יש כרגע קרוב ל100 סרטונים, אבל לא כולם עושים את הכל, כל אחד יבחר את המסלול שלו. חלק מהסרטונים רלוונטיים אחר כך, אחרי שיהיה לכם מוצר, חלק מהסרטונים רלוונטיים מעכשיו, כל אחד וההתקדמות שלו, אנחנו איתכם, וכל אחד יכול לעשות את זה גם בזמן שלו. גם מי שעכשיו מוגבל בזמן, יכול להתחיל את זה גם חודש הבא, אבל תירשמו עכשיו, כדי שתקבלו באמת את המנטורים, ואנחנו נשמור לכם גם את המחיר וגם את המנטורים, אם צריך עוד איזושהי הערכה, תרימו טלפון. זוהר, אתה מתקשר לך הטלפונים האלה, או מכאן, אמיר, תבדוק אם יש איזה בעיה עם הקישור, כי אנשים רושמים פה שיש בעיה עם הקישור, אני לא יודע. אז... אם יש בעיה למישהו ספציפי, תשלחו הודעה לעדן, ועדן תעזור לכם, גם אם היא לא פנויה. אם עדן לא זמינה, אתם יכולים גם לשלוח לי הודעה, עדיף וואטסאפ, כי אני כרגע פחות זמין טלפונית, אבל אני בודק לכם אונליין את הקישור. עוד שאלות או דברים שמתלבטים לפני הרשמה, אנשים שמתעניינים להירשם ורוצים להירשם, זה הזמן, אני משאיר פה את השידור עוד פתוח כדי שתקבלו גם את האחריות וגם את המנטורים. שוב, אני מזכיר לכם, המנטורים זה בונוס משמעותי, כי יהיה לכם בן אדם שתוכלו לדבר איתו, לבוא אליו למשרד, לשבת איתו, ויעבור איתכם על המוצרים. עוד קשיים שאתם חוששים מהם, זה הזמן, כדי שאני באמת רוצה לענות לכם, אז זה... אני רוצה להגיד כמה מילים, באמת, אנחנו בתחום ההדרכה כבר כמה שנים טובות, אני מאוד מאוד אוהב את זה, אנחנו באמת, המיילים וההודעות בפייסבוק והטלפונים שאנחנו מקבלים מאנשים שמצליחים, זה פשוט באמת כיף, אבל אני יכול להגיד לכם מה, יש פה קרוב קצת יותר מ100 איש כבר שנשארו איתנו קרוב לשעה וחצי. עכשיו, דבר ראשון, תודה שאתם פה, כל הכבוד לכם, כלומר, רוב האנשים כבר נרשמו, יצאו, הלכו לעיסוקים שלהם, עשו מה שעשו. מי שפה, אני מניח שזה אנשים כבר שהם רציניים, והם כן מעוניינים ובאמת לעשות את הצעד הזה. עכשיו, אני יודע, הדבר, באמת, אני עשיתי כנראה אלפי שיחות בשנים האחרונות עם אנשים שהתעניינו בתחום ושעוסקים בתחום. הדבר העיקרי שמניע אנשים הוא פחד, אוקיי? האנשים תמיד מפחדים מזה שהם לא יצליחו, או זה שאנחנו לא ניתן להם את מה שצריך, או שזה לא בשבילהם, או שזה לא עובד. הפחד תמיד יחלחל. ועכשיו באמת זה זמן של החלטות. עכשיו, למה אני אומר את זה? זה זמן של החלטות? כי כרגע באמת אנחנו נתנו לכם בונוס שהוא יוצא דופן. אוקיי? האנשים אולי לא מבינים את המשמעות של זה. מי שכבר עבר, אתם תשאלו באמת אנשים, אתם תתחברו באמת בקרוב נחדות, שגם עם המחקר הקודם שלנו תוכלו להתייעץ גם עם אנשים שהם קצת יותר זמן כבר לומדים אצלנו. מי שעבר את תוכנית המנטורים יודע שהוא קיבל יתרון לא הוגן על כל השאר. למה? כי זה באמת לוקח אתכם בצורה כל כך מהירה וכל כך מדויקת, מהר קדימה, ובן אדם כמו יגאל שיושב איתכם ומדריך אתכם, זה מקפיץ אתכם הלאה. עכשיו, אם אני נותן לכם משהו כזה, שהוא יוצא דופן, באמת תוכנית כזאת, מעבר לכל הבונוסים והדברים שאנחנו נותנים גם ככה שהם מתאימים בפני עצמם, ונותן לכם 14 יום אחריות על הקורס, אין שום סיבה באמת לתת את הפחד להשתלט, אוקיי? כל בעיה שיש לכם אנחנו פה, אוקיי? אתם לא עושים שום דבר לבד, אוקיי? יש הרבה אנשים שבאמת רשמו בתחילת הוובינר שהוא קצת רץ מהר, שהוא טיפה דברים לא ברורים. אני יכול להגיד לכם, היופי בקורס הזה, שהכל בסופו של דבר בקצב שלכם. אף אחד לא רץ מהר, זה לא שאתם יושבים עכשיו בכיתה, ואני רץ, תספיקו לא תספיקו, בעיה שלכם. תצטרכו עוד טלפון, ועוד שיחה, ועוד סקייפ, ועוד פגישה, ולעבור עוד פעם על סרטונים, הכל בקצב שלכם. אם אתם פועלים מהר, נרוץ אתכם עוד מהר, ויש לאנשים שאומרים, תשמע, רגש, איתי ישר לעניין, ובתוך חודש אנחנו מרימים איתם פרייבט לייבל, והם כבר מוכרים יפה ב-FBA ודרופשיפינג, אנשים שאומרים, תשמע, אני לאט לאט, תן לי להתקדם. אז הכל פה בקצב שלכם, אל תפחדו שמה שיהיה מסובך לכם. יש לנו באמת אחד התלמידים, אני לא אגיד את שמו, אבל זה אחד הסיפורים שתמיד מרגשים אותי, זה בן אדם שלא ידע מילה באנגלית. עכשיו אמרנו לו מראש, אמרנו לו תשמע, להצליח בקורס הזה בלי שום אנגלית, זה לא בן אדם שלא ידע ABC. אוקיי? ברמה הכי בסיסית הוא לא ידע, צריך פה לדעת ברמה של 3 יחידות ומטה וזה מספיק.
הוא לא יודע כלום. אמרנו לו, תשמע, יהיה לך קשה. הוא אמר לו, אני רוצה, אני אסתדר. הבן אדם הזה באמת בסופו של דבר הגיע לתוצאות מדהימות, ועושה פה אחלה של כסף, בן אדם שלא ידע מילה באנגלית. מה זה אומר? זה אומר שאי אפשר לא להצליח אם אתם רוצים, אוקיי? בן אדם ששואל אותי מה הסיכון, אני אומר לו, הסיכון היחיד שלך הוא שתפסיק לעשות. אין אפשרות לא להרוויח כסף בשיטות, זה לא אפשרי, טכנית. לא לעשות כסף באמזון בשיטות שאנחנו לומדים. לחלק מכם זה ייקח שבוע, לחלק זה ייקח חודש, ויהיה אנשים שמאוד מאוד איטיים ומאוד מאוד מתקשים, ובאמת הכל מאוד מאוד קשה ומסובך להם, ויקח להם 3 חודשים. אוקיי? במקרה באמת הכי קיצוני שיש. אוקיי? למה? כי אנחנו נהיה איתכם ונלווה אתכם ונעזור לכם עד שתצליחו. עכשיו גם בואו ניקח את הנקודה הכי גרועה, שאתם הכי איטיים, שאתם הכי לא מסתדרים במחשבים, שהאנגלית שלכם לא טובה, אבל אתם עושים דבר אחד, אתם רוצים, ועוד 3 חודשים תתחילו לייצר כמה מאות דולרים בחודש, שילכו ויגדלו לכמה אלפי שקלים. זה המקרה הכי גרוע. עכשיו, האם יש אנשים שלא מצליחים? כן. למה? כי הם לא עושים. אני אומר לכם, ב100% ביטחון, כל מי שעושה מצליח. עכשיו, זה זמן של החלטות. אנחנו, לדעתי, כבר עברנו את 20 אנשים, באמת, אנחנו נאשר לכם באופן חריג, אני מאשר אוריאל, גם אם עברנו את 20, לחריגים שכל הוובינר פתוח, תכניס אותם לתוכנית המנטורינג, אוקיי. שאני רוצה שתצליחו. רק לשני אנשים פה, זוהר, אתה יכול תתקשר לאחד מהאנשים האלו, ואין בעיה, אתה יכול להתחיל שבוע הבא. אילון, כן, אתה יכול להיכנס עם אשתך, או שזה הפוך, גם תתקשרו אבל לטלפונים, תרשמו את שלכם, ואתם לא צריכים לשלם פעמיים, הכל בסדר, יפתחו לשלכם גישה. מורן, התשובה היא חיובית. אז כן, הכל מההתחלה, אנחנו נשאיר את הוובינר פה פתוח, כל מי שנרשם עכשיו, גם אם עברנו את ה-20, אבל כל מי שימשיך להירשם, כל עוד אנחנו כאן, יקבל את תוכנית המנטורים, כי חשוב לנו באמת שאם כבר אתם נכנסים ועושים, יהיה לכם בן אדם שיעזור לכם, והמטרה היא להקטין לכם כמה שיותר את הסיכון, אז אנחנו כאן לשאלות. זוהר, תתקשר לטלפון או שתשאיר טלפון ונדאג שיחזרו אליך. טוב, יש פה, מעבר לכל הבונוסים, קיבלתי עכשיו הודעה, מסניה, מי שלא מכיר את סניה ולברג, סניה ולברג זה היום, לדעתי, אחד האנשים הכי מוכשרים בארץ, בתחום של שיווק וקופי רייטינג, באמת עבד עם חברות מאוד מאוד גדולות, תרשמו סניה ולברג בפייסבוק, יש לו גם את אחד העמודים הכי חזקים בפייסבוק בישראל, הוא שלח לי בדיוק הודעה, באמת הוא נורא אהב את כל מה שעשינו, גם עובד איתנו הרבה פרויקטים נוספים. כל מי שהצטרף לקורס, גם אם הצטרפתם וגם אם אתם מצטרפים עכשיו, כל מי שהצטרף לקורס היום יקבל גם את הקורס של סניה. לסניה יש קורס מדהים שעוסק בתחום של שיווק. אני יכול להגיד לכם שהוא יכול להיות מוצר משלים מדהים לאמזון, כי אמזון בסופו של דבר, אנחנו מלמדים אתכם את הכל בצורה מאוד ברורה. מי שיקח דברים שהם אקסטרה וכל מיני טיפים מדהימים שסניה ייתן לכם אקסטרה, הוא יוכל בעצם לעשות מעבר לדברים הרגילים, מעבר לכל הידע הבסיסי, לקחת ולהיות קצת מחוץ לקופסה. אוקיי? אז כל מי שרוצה לקחת את זה, זה קורס ששווה 2,900 שקל בפני עצמו. סניה אמר שכל מי שנרשם וירשם היום במהלך הוובינר, יקבל אותו. ברגע שנרשמתם, פשוט תשלחו לו מייל והוא ישלח לכם ישירות את הקורס שלו. הנה המייל של סניה, כשאתם נרשמים תשלחו לו מייל, תגידו נרשמתי, והוא ישלח לכם, הוא יבדק מולנו כמובן, וישלח לכם את הקורס שלו. סניה אגב בעצמו, בעקבות הוובינר הקודם, נכנס לתחום של אמזון, והגיע לתוצאות מטורפות, שאני לא הגעתי לתוצאות האלו, אבל הגיע לתוצאות מדהימות בחודש וחצי של עבודה, הוא לקח איתו גם שותף. בהזדמנות אנחנו נביא אותו גם, אתם יודעים, אני חושב אני כבר עכשיו מנדב אותו למפגש הפרונטלי הבא, שיבוא ויראה את החשבונות שלו ויספר קצת את התוצאות שלו, כי הוא עשה תוצאה באמת מדהימה באמזון. בואו נראה קצת שאלות, נעזור להם, אני רואה שיש פה כמה חבר'ה עם שאלות. עוד דברים שמונעים מכם להירשם, שאתם רוצים לדעת, שמקשים עליכם, או זה הזמן. דורית, ההדרכה היא לא חומר כתוב, היא בסרטונים, אבל היא מתאימה גם למי שבחיים לא קנה באמזון,
רוב האנשים בארץ לא קנו באמזון, הכל מוסבר לכם מההתחלה ועד הסוף, ואני שוב מזכיר שאם את נתקעת במשהו, אז את יכולה לפנות אלינו לתמיכה ויעזרו לך. מורן, התשובה היא חיובית. חברים, אתם פה כבר שעה וחצי, סביר להניח שאתם לא סתם פה, אז שאלות, אנחנו, באמת אני משאיר. כן, יש פה כמה שאלות שראיתי שאלו האם ההדרכה של המנטורים אחד על אחד, כן, אז אני אסביר לכם טיפה, אולי באמת יש אנשים ואני רואה הודעות שאני מקבל, חברים, אני מתנצל שאני לא עונה לטלפונים, אני פשוט פה, אני לא יכול לעשות את שתיהם במקביל, כל מי שביקש שאני לדבר איתי מחר, אין בעיה, אתם יכולים להתקשר אולי לכל הצוות מחר, אני מתנצל מראש, זה פשוט שוב, אנחנו סגרנו עם כמות מאוד מסוימת של האנשים בליגה, ליגה לא יכול להדריך פה 200 איש שירצו להצטרף, בגלל זה אנחנו נותנים כמובן לאלה שבוחרים ונכנסים בהתחלה את הבונוס, אז אחרי הוובינר אני מצטער מראש, כל הבונוסים אחרים, גם של סטניה, אני לא יודע אם הוא רלוונטי, אבל המנטורים אני אומר לכם חד משמעית לא, אז זה לגבי העניין הזה. שאלו קצת שאלה לגבי המנטורים, מה זה בעצם תוכנית המנטורים? משרדי החברה שלנו היום יושבים בפתח תקווה, ברחוב גולן 6 ובאזור התעשייה שם, ויגאל בעצם יושב שם במשרדים במשך יומיים בשבוע, ומקבל אנשים לפגישות אישיות. מה הוא עושה איתם בעצם בפגישות אישיות? שאמרתי יתרון לא הוגן, מה זה יתרון לא הוגן? תבינו, המטרה שאתם מגיעים לפגישה עם יגאל, זה לא שהוא יבוא וישב איתכם ויסביר לכם, חבר'ה, ככה פותחים חשבון, ככה מוצאים מוצרים, או ככה עושים ככה. הקורס הרגיל כבר מלמד אתכם הכל. המטרה, תבינו, אם אני לדוגמה בונה, סתם ניתן לכם דוגמה מאוד קריטית מהעולם שלי, מעולם של שיווק. אם אני בונה קמפיין מאוד מאוד גדול, והולך ומשקיע כסף והכל, ואני אביא מומחה שיווק, שבן אדם שהוא סופר מקצוען בתחומו, ויגידו, תשמע, בוא תשב לי שעתיים על הקמפיין. אל תבנה לי אותו, אל תיתן לי, זה פשוט תגיד לי מה נכון ומה לא נכון, מה אפשר לשפר. זה מה שיגאל עושה. יגאל הוא עין מאוד מקצועית, תשב על החשבון שלכם. עכשיו, לפעמים טיפ אחד שלו, יכול לעשות לכם 4 או 5 אלף דולר שרציתם להוציא על מוצר לא נכון, או יכול לקחת לכם מוצר קיים ולקדם אותו פי 4 או 5 יותר מהר, או להקפיץ אותו לדף הראשון בצורה הרבה יותר מהירה. אוקיי? זה בן אדם שהוא מקצוען, והוא יודע בדיוק איפה לגעת. המטרה שתלכו אליו, אחרי שיש לכם כבר משהו שהוא קצת יותר מתקדם, יותר פעיל, והוא באמת ייתן לכם את הטאץ' ואת הנקודות הסופיות בפגישה 1 או 2, ויקוון אתכם, אם זה טלפונית או סקייפ, גם תוך כדי בין לבין מה שצריך. אני יכול להגיד לכם שזה, אין ערך לזה. אוקיי? אני יכול למכור גם תוכנית כזאת לא רק ב4,000 שעות, שאתם מוכרים אותה, בדרך כלל גם ב10,000 שקל. ואנשים ישלמו כדי שווה את זה. אוקיי? אז זה לגבי תוכנית המנטורים. אנשים שאלו מה זה אומר ליווי טלפוני. אני רואה פה שאלה שגם מופיעה. ליווי טלפוני בסופו של דבר, יש לנו כמה אפשרות. דבר ראשון, יש לנו היום צוות מאוד גדול שעובד, יש לנו שמגבה מעבר לפייסבוק. דבר ראשון, אתם יכולים להשאיר פרטים גם באתר, תוך 24 שעות חוזרים עליכם, הרבה פעמים זה הרבה לפני, כל שאלה, כל דבר. מעבר לזה יש לנו טלפונים שאנחנו נותנים לכם, של צוות הדריכה, שאתם יכולים להתקשר אליהם כל אחד לפי השעות זמינות שלו. בדרך כלל זה מ-10 בבוקר עד 10 בלילה זמינים, כמובן שבת אנחנו לא עובדים, אבל כמעט כל השבוע יש לכם זמינות פה לכל מה שאתם צריכים, וברור שזה מעבר לפייסבוק. הקבוצת פייסבוק שלנו, התשובות שם לפעמים הם עניין של דקות, אני יכול לקחת שעה, שעתיים, אבל הרבה פעמים ברגע שאתה שואל שאלה, יש לנו צוות מאוד חזק שיושב ועוזר, תוך כמה דקות תקבלו תשובה. אוקיי? עכשיו, אני אומר לכם מראש, קחו את העסק הזה, עכשיו, אני מקווה שגם אלה שנרשמו עדיין שומעים אותי, כי זה טיפ לחיים. אני לא יודע מה עשיתם עד היום, את רובכם אני לא מכיר, ואני אשמח להכיר כמובן בהמשך חלק מכם. תקבלו החלטה, אל תקבלו החלטה להצטרף לקורס, תקבלו החלטה שתוך חצי שנה מהיום אתם הולכים להיות החבר'ה המצליחים בקורס. אוקיי? תקבלו החלטה שעוד חצי שנה מהיום אתם עושים $3,000 נטו בחודש. עכשיו אני יכול להגיד לכם, לחלק מכם זה נשמע מפחיד, לחלק מכם זה לא נשמע הרבה. אוקיי? יש אנשים שיגיעים $3,000 בחודש, זה לא נשמע הרבה, אז תכוונו לאן שאתם רוצים. אבל בבסיס, כל אחד מכם בקלות יכול לעשות $3,000 בחודש